כתוב את השידור, השואלים, לא, זה לא, זה, אבל עוד מעט בעזרת השם נמצא לזה פתרון, אני מקווה מאוד. פשוט כתבו את השידור. פתאום, בלי שום מילה, דיברתי על בתי המחלות, טק, חתכו את השידור. כאילו, אתם רואים את המעקב של השבק, ושל כל הימח שמם למיניהם, השואלים. לא רק בואו נברך אותם, שכל מי שישבש מהרגע הזה את השידור, שבזכות רבי חיים כהן החלבן, שהתפוצצו והתפוקקו אצבעותיו של כל מי שמחבל בשידור. הנה הם חבלים. השואלים, השתגעתם לגמרי, אה? הם עושים פשוט בכוונה, כי אני משדר משני מוקדים, והם פשוט מורידים את השידור כשאני מדבר מולם. אתם מבינים? תבינו לאן זה הגיע. רק רגע, תראו שאני עובר כאילו מטרידים אותי שאני אצטרך, לא יאומן. אנחנו בקרוב בעזרת השם, מה שנעשה, אנחנו נקים בעזר השם אתר משלנו, ובאתר משלנו, זאת אומרת, אני אוכל לתת גיבוי לפיסטוקים, אבל כל האנשים שמאצלנו יקבלו את התראה בפיסטוק שיש שידור, אבל הוא לא יהיה בפיסטוק, כי הם מחבלים, הם מצמצמים את האפשרויות של הפוסטים. כמו שאתם רואים עכשיו, הם פשוט מחכבים את השיעור, אני מדבר עליהם, מורידים את השידור. אז אני שוב אחזור על מה שהתחלתי להגיד, על הפעם וחמתם. בבתי המחלות לסוגיהם, מי ששם את עצמו, ערב טוב לרון המורן ולכל מי שעלה איתנו, אסור. אני אגיד לכם אחד, בואו רגע נעשה סדר בדברים. זה לא הייתה מטרת השיעור, אבל זה בערך הרעיון שכדאי לדבר עליו כשהוא יכול להיות סיכון. קודם כל, בואו נבהיר. ישנה תוכנית, מי שמתעלם מהתוכנית הזאת, התוכנית הזאת היא קודם כל תוכנית של בורא עולם, ותוכנית של בורא עולם שמזהיר אותנו. ואומר לנו, שימו לב, אתם חיים פה לא בשקר אחד, אלא בערימות של שקרים. אתם בניתם לעצמכם ביטחון במערכות, שכל מערכת שהאמנת בה, הקדוש ברוך הוא מראה לך שזה היה אמון סרק. המערכת הראשונה שתעשו לך להאמין בה זה הממשל שלך. מערכת השנייה, שהיא מעל הממשל, זה מערכת המשפט בישראל. זה מערכות שאנשים האמינו בה, שאפשר, יש משפט צדק או משהו כזה. אין משפט. מערכת השלישית שהאמנתם בה, שיש לכם ביטחון. שיש לכם צדיקי למד, יש שירותי הביון, שבק, המוסד וכאלה. מערכת הרביעית, היא אותה מערכת של מערכות הרפואה, או בלשונם מערכות הבריאות. אין כזה מושג בריאות, אז אני קורא זה לבריאות. עכשיו, המערכות האלה וכל מה שמשתלשל מהן, אלו בעצם מערכות שליטה שאנחנו נשלטים, זאת אומרת, מי זה אנחנו? עם שלם נשלט על ידי המערכות האלה, כל אחד ואחת מהמערכות, תוך תתי המערכות שאנחנו נמצאים בהן. והמערכות האלה, הם בעצם קובעים לנו את סדר היום, מה נאכל, מה נשתה, איך נשתה, במה נחלה, כמה נחלה, כמה ימותו, כמה לא ימותו. זאת אומרת, הם בעצם לקחו
את תפקיד הבורא לדעתם, והתפקיד שלהם הם מבצעים אותו נאמנה לאג'נדה שלהם. עכשיו, כשאתה מבין שיש פה שליט שנמצא מעל השליט, מה שנקרא שלטון הצללים, שלטון הצללים הזה נמצא ברקע, אבל אתה יכול לגלות אותו מתוך כל מה שמתרחש סביבך. ההתרחשות שקורית סביבנו, כמו המצאת מגפות, כמו רצח של חיילים, כמו הרצח שהיה במירון, אתה רואים דברים, התאונות דרכים המחרידות, זאת אומרת, יש לך היום גם תאונות דרכים, זה חתיכת מערכות רצח. זאת אומרת, כי למה יש תאונות דרכים? כי יש כבישים אדומים ויש מכשירים מסוכנים. למשל, לקחו אופניים חשמליות וקורקינט חשמלי, נתנו את זה לכל דכפין, ילד בן שנה, ילד בן שש, ילד בן 20. כל אחד שנוסע על אופניים חשמליות, זאת אומרת, דינו או להיפצע או להיהרג. בסטטיסטיקה זה כמות אדירה. עכשיו תשאלו למה המחוקק לא מחוקק. אז נמצא פה שבתוך כל הדבר הזה יש לך כמויות של מתים, שאני לא יודע אם הם באמת מפורסמים, אבל אם אתה יכול לקחת את זה בחתך שאתה או אנחנו עושים עכשיו כאן, זאת אומרת, יש בתי מחלות, יש מאושפזים, חלק חוזרים הביתה על ארבע, חלק לא חוזרים. זאת אומרת שזה ברמה, בשפה שלהם הסטטיסטית, זה נמצא כחלק ממערכת השמדה שהשלטון מחזיק בה. עכשיו, המערכת השמדה הזאת, היא פועלת בהרבה כיוונים. השתיקה שלנו היא זאת שבעצם מאפשרת להם את המשך ההתנהלות הזאת. שתדעו, כוח עצום יש לנו בפה. השפה העברית והכוח שלך כבעל ברית עם השם הוא שלך. כשאנחנו מכונסים ומאוחדים למטרה, אנחנו משפיעים בכל העולם כולו, כולל בעולמות העליוניים. יש משפט כזה שאומר, אין אדם נוקף אצבע כאן למטה אם לא הוכרז על זה מלמעלה. זאת אומרת שאין דברים שנקראים מוות פתאומי, אין דברים של פציעה פתאומית, אין מצב שאפילו אתה מרים את היד ולא הכריזו על זה מלמעלה. זאת אומרת, יש קשר ישיר, קשר גומלין, בין המערכת הרוחנית לבין מערכת הגשמית. המערכת הרוחנית היא מערכת שנמצאת, שהרואים מעלינו, אנשים לא צריכים לחשוב שזה נמצא בכמה קילומטרים. זה יכול להיות בממד שנמצא ממש לידך, אתה לא מגיע אליו, אתה לא יכול, אין לך את האפשרות הטכניות להגיע אליו. כמו שאיך אתה יכול לראות שיש היום מכשירים שהם המציאו אותם לפני, המציאו מלשון שורש, מצאו אותם. נגיד יש משקפיים כאלה שאתה יכול לראות מציאות מדומה או מציאות רבודה. או, זאת אומרת שיש פה סוג של מציאות, אבל אתה לא רואה אותה בלי המשקפיים האלה. זאת אומרת, אז זה נמצא כאן. זאת אומרת, זה אותו דבר בהיבט הרוחני, שאם ניקח עכשיו את כל המערכות שאנחנו מכירים כמערכות אינטרנט, כתוב, כשאתה אומר קדיש, אז אתה אומר את אחד המשפטים, יתגדל ויתקדש, ואתה אומר, בכל אתר ואתר. זאת אומרת, המילה אתרים, זאת אומרת, אתר זה שם של מקום, אבל אתרים בעולם ה... מה שנקרא של האינטרנט, העולם הקברנטי, ככה קוראים לזה. בעולם הקברנטי הזה, זאת אומרת, זה סוג של עולם שבעצם מתרחש, אתה מושפע ממנו, וכולנו מושפעים ממנו, אם אנחנו צופים בו. זאת אומרת, כשאתה נכנס לכל עולם, לעולם הזה המדומיין, אתה בעצם רואה שם סוגים של הרבה עולמות.
בתוכם וירטואלים, בתוכם זה סרטים, והעניין שלה, תראו, יש את המילה סרט, ויש את המחלה סרטן. זאת אומרת, הסרט והסרטן זה אותו שורש, כאילו רק הוסיפו לו פה את האות דון. עכשיו, הסרט הוא בעצם, נכון, יש כזה משפטים שאנחנו היום אומרים כסלנג, כחלק זה, אנשים שחיים בסרט. אז קודם כל שתדעו, רוב או כל מי שמחזיק היום מכשיר פלאפון חכם, הוא באמת חי בסרט. עכשיו, למה אנשים חיים בסרט? מה הסיפור? פה צריכים להיות את התובנה של מה קורה בעצם, מה עשו פה עם הזריקות, או כלל הזריקות שנעשים כל יום ויום, וכדאי מאוד שתפנימו ותבינו את זה. התוכנית של אותם אנשים ששולטים בעולם, עכשיו, למה הם שואלים, למה הרוע שולט בעולם? למה השקר שולט בעולם? כי השקר הוא גם מקביל לרוע. למרות שהוא קצת שונה, אבל הוא מקביל. למה זה בעצם, אני אומר לשיר, שתדעי שהם חתכו אותנו פתאום בשנייה, הם מורידים את השידור, כי לא מצא חן ביניהם. נתנו להם ברכה, שאם הם ימשיכו לשבש, שהשם ישבש להם את החיים, אמן. תגידו אמן. עכשיו תראו, אז התחלנו להגדיר שלמה הרוע שולט בעולם? למה? אז אל תחשוב שיש פה מציאות שונה. כשהעולם נברא, אז מגיע קין שהורג את הבל. זאת אומרת, שני אנשים נמצאים בעולם כולו, כל העולם שלהם, של שניהם, הם אפילו לא צריכים לחלוק בו. תחשבו, שני אנשים, כל העולם שלך. יש לך כוחות אדירים גם, שהשם נתן לך גם לשלוט בעולם כולו. זה לא שאתה יכול לעוף ממקום למקום, החיות משתחוות לך, זאת אומרת, יש לך הרבה דברים של שליטה, אמצעים של שליטה, כשאתה שני אנשים בעולם, זה נקרא, כשיש שניים, יש מחלוקת. כי הבורא ברא את העולם, הוא מתחיל את התורה באות ב', שהיא אות, שהמספר שלו הוא שניים, הוא יכול להתחיל אותו באלף, אומרים, למה לא התחלת באלף? כי העולם הזה בנוי על דואליות, על זוגות, על הכל הוא ברא בזוג. והוא היחידי שהוא אחד. עכשיו, כשהכל הוא בזוגות, אז המלכות אמורה להיות גם בזוגות. זאת אומרת, בעל ואישה, זאת אומרת, זה המלך ומלכה. איך מחלקים בבית את המלכות? זאת אומרת, כשמגדירים מה סמכויות המלך ומה סמכויות המלכה. בעם ישראל כתבו בשביל זה את הכתובה, שהיא בעצם המדריך, המוביל, מה צריך להיות בשלטון בתוך בית שיש בו איש ואישה. והם קבעו את זה בצורה הזו, השם קבע את זה, אמר, נתן לך תוכנית, כמו שיש, אתה קונה עכשיו איזה מכשיר, אתה מקבל איתו תוכנית, אתה קונה רכב, אתה מקבל איתו תוכנית, כל דבר שאתה רוצה ללמוד אותו, גם רהיטים באיקאה, אתה מקבל תוכנית איך מרכיבים ואיך מפרקים. זאת אומרת, בלי תוכנית, אז אין, לכל דבר יש תוכנית, וגם בתוך התוכנית, שהיא מורכבת לשליטה, היא חייבת להיות מערכת שיש בה קודם כל חוקים, חוקיות. אז החוקיות, למשל, החוק הראשון, נגיד, זה בין בעל ואישה, כי הם בעצם מקיימים את הממלכה הפרטית של עצמם. והממלכה הפרטית של בני זוג, זאת אומרת, זה כל אחד מהו התפקיד שלו, מה הוא עושה, זאת אומרת, זה נקבע בחיקוק, שנקרא בשפה העברית כתובה, ובשביל להסתבך עם החיקוק הזה פעיל, אז כל ספר החוקים מופיע בגמרות שנקראות מסכתות, שבהם יש מסכת גיטין, יש מסכת כתובות, יש מסכת נשים, זאת אומרת, מתוך כל דבר כזה, או אתה לומד מה עושה האישה בחייה, מה עושה האיש, ואיך יוצרים מלכות
בין מלך למלכה, שהממלכה שלהם זה הבית, המבנה שהם גרים בו, והילדים שהם מגדלים, מה צריכים לעשות הילדים, איך העסק הזה עובד. אז קודם כל, הדואליות הראשונה, הזוגיות הראשונה, נמצאת בין איש ואישה. זאת אומרת, במקרה שאנחנו פותחים את התורה כבר בהתחלה, אז מוצאים את אותה ממלכה, ולאותה ממלכה של איש ואישה מתערבב נחש. הנחש הזה שנכנס באמצע, הוא בעצם, אם אומרים שהיה יצר הטוב, וזה פה שאלה עמוקה, אם בתוך העץ הדעת יש טוב ורע, אז הנחש הוא טוב או רע? זאת השאלה, נגיד, האדם וחווה, בוא נגיד שהם סטטים בשלב הזה, ואין כביכול יצר הרע, אבל נכנס נחש, שעוד לא, שניהם עוד לא אכלו, אז זאת אומרת שהנחש עצמו הוא יצר הרע. זאת אומרת שיצר הרע שכנע אותם לעשות משהו שהוא יפעיל את יצר הרע לכל השאר. זאת אומרת, השאלה המהותית פה, אם הנחש הוא יצר הרע, ובא ותכנן תוכנית שבעצם זה, אז זאת אומרת שיצר הרע היה קיים לפני שאכלו מעץ הדעת טוב ורע. אתם מבינים את השאלה העמוקה פה? עכשיו, אז זאת אומרת שמבחינה עניינית, אם יש נחש, אז כבר יש הפרעה. הנחש, ועוד כשלוקחים את הפירושים אפילו במדרשים הפשוטים, שכאילו הוא התקנה. זאת אומרת, הקנאה נמצאת בתוך העסק הזה בצד השלישי. זאת אומרת, אצל האיש והאישה, כביכול עדיין אין קנאה, אבל יצר הרע, הקנאה מתייצבת שם. זאת אומרת, הקנאה של הנחש, ככה כותבים המדרשים, המפרשים, למה הנחש בעצם בא? כי הוא קנאה באדם שיש לו אישה יפה ולא אין, או שיש לו אישה נחש ולא, אז היא לא, היא פחות יפה. ואז אותו נחש, אנחנו לא יודעים את הדמות שלו, זה כמובן לא הנחש שאנחנו מכירים היום, כי הרי היו לו רגליים וידיים וגם ידע לדבר. זאת אומרת, שהוא היה, אם הוא דיבר, והשם מדבר איתו, והאדם מדבר איתו, והאישה מדברת איתו. זאת אומרת, שיש פה, יש לו גם רגליים וידיים, ועוד דברים אולי, שקוצצו לו אותם. אז זאת אומרת, הנחש עצמו, בתוך העניין, הוא כבר יש לו מהות קיומית, מבלי שחטאו בעץ הדעת טוב ורע. וזה סוגיה רצינית, כי לא נמצאים בה בהתעניינות, לא, זה גם לא מופיע בהרבה ספרים. אני ככה מחדש את זה כרגע. אז סבל הנחש נמצא בכל, לא רק במשרד המחלות, אם תסתכלו, תייחסים לרופאים, הקדוש ברוך הוא רוצה להזמין אתכם. אז אתה רואה על הלב שלהם, יש להם פה, סבל של הנחש כרוך, גם בצבא אגב, בחיל הרפואה זה כרוך על חרב. וזה העניין של הנחש, הוא בכלל, למה הוא נמצא בעולם שאמור להיות רפואה? הרי הנחש ממית. אז איך יכול להיות? למה בחרו גם באום? הסמל שלהם זה נחש. זאת אומרת ש... אתם יודעים שהבן אדם לא יכול להיפטר מהאופי שלו. זאת אומרת, מי שיש לו אופי של נחש, אז הוא נחש. עכשיו, הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לך סימנים. כתוב בהגדה של פסח על... תנאים שהיו נותנים סימנים בכל דבר. זאת אומרת, רבי זה היה נותן בהם סימנים, דצח, אחר, אתם יודעים את כל האלה, אוי, הנה, אני קיבלנו שיגור, תדעו, כשאסי נכנס, יש כבר, עכשיו הוא הרים את השידור לרקיע שמעלינו, עברנו רקיע כשהוא נכנס. אסי היקר. ככה תדעו שאסי איתנו כבר כמה שנים, והוא תמיד, עד הפתיחה שלו, אתה יודע שיש שיגור, הוא מעלה לך את זה. אתה חלק מהמערכת. בקיצור, זאת אומרת שאותה קנאה, אותו יצר רע מופיע בבריאה עוד לפני שאכלו מיצר רע. זאת אומרת, והוא כבר לבד מפעיל, להפיל את המערכת. עכשיו, אם אתה לוקח ואתה אומר, רגע, גם פה יש אדם וחווה,
ובאמצע יש נחש. הנחש מקנה באיש שיש לו אישה יפה. ויותר גרוע מזה, זאת אומרת, הוא קינה בהם, כי הם היו עושים את היחסים האינטימיים שלהם בגלוי. זאת אומרת, אז בזה הוא גם התקנה. עכשיו, אז אם אנחנו מבינים פה רגע את השאלה הנשאלת, או את הרעיון שעומד מאחורי השאלה, או בכלל אנחנו רוצים להבין על המהות הקיומית שלנו, זאת אומרת שהדואליות, הזוגיות, הזכר נקבה, הדברים שתמיד נמצאים בשניים בכל דבר שנמצא בבריאה בעולמנו, למעט בורא עולם שהוא אחד יחיד ומיוחד ואין לו שותפים, זאת אומרת, למרות שהוא כותב בבראשית שנעשה אדם. זאת אומרת, נעשה כאילו הוא לא עושה את זה לבד. זאת אומרת, אז אומרים רשי וכל המפרשים, אומרים, טוב, הוא לא עושה את זה לבד, הוא בגלל שהאופי של בורא עולם הוא צניעות, ואנחנו צריכים ללמוד בזה צניעות, הוא נותן למלאכים שהוא עצמו ברא את היכולת לחשוב ולהגיב על עצם העשייה של אדם. זאת אומרת, ואז כשאומרים נעשה אדם, אז זה לא נמצא שהוא חלק איזה בן אדם זה יהיה, אלא איזה תכונות אופי הוא כבר קבע שהוא ישים בו, ואז חמץ גמור. נכון, נכון. יפה. טוב, אני אצא רגע מה שנועם היקר אומר, יש הרבה הוא צודק ב-100%, אתה צודק ב-100%. יש אנשים שאגרו, שמו, מי ששם, דברים שהם קשורים לדברים החמצים, שמו קרקרים וכאלה. אגב, נועם, אני הצעתי לכולם לאגור מצות. למה? מצות התפוגה שלהם, לא עכשיו הצעתי, כבר מזמן, התפוגה של מצות היא ארוכה, היא כמעט שנה, בין 8 חודשים לשנה, ואתה לא תרגיש את זה בטעם. זאת אומרת, אז אתה יכול לאגור מצות שיהיו קשרות אם יהיה פסח. אם בכלל, אני אומר לנועם, אם בכלל יהיה פסח, אני אומר את זה בציניות, אבל גם בחשש גדול, כי אנחנו לא יודעים מה הולך להיות פה בימים הקרובים, או בשבועות הקרובים. אז אם יהיה פסח כהלכתו, אני מתכוון. עכשיו, אז מה שקורה, זאת אומרת, אז מי שבאמת אגר, אגב, שתדעו, קמח הוא לא חמץ. קמח הוא לא חמץ. זאת אומרת, כי מצה עשויה מקמח. אבל לא ניתן לעשות בקמח הזה מצות, כי צריך איזשהו שלב מסוים של דקות ותנור מיוחד שהוא קשר, לא משנה, יש הרבה הלכות שמקשים עליך לעבוד עם הקמח, אז את הקמח אתה שם בצד ואתה מגדיר אותו כחמץ, אבל הוא כשלעצמו קמח לא חמץ. רק אם הוא יגיע במגע עם מים, אז הוא ביותר מזמן מסוים של דקות, אז הוא יהפוך לחמץ. אז מי שבאמת שם בצד, תבדקו שכל השימורים ששמתם הם קשרים לפסח, במידה וניכנס לזה לתקופת פסח. ואם כבר אוגרים, אז תאגרו מצות. באמת, אני עושה רצים. זה בגלל שנועם העיר, באלף, אז אני מצטרף אליו, ומזכיר שבאמת את הדברים שאתם שמים לשעת חירום, קרקרים וכאלה, זאת אומרת, התפוגה שלהם היא עד פסח, כדאי לשים אותם בארגז נפרד ולרשום עליו מלכתחילה שזה חמץ. ואז לא תהיה לך בעיה להפריד ביניהם. בשעת צרה שאנחנו מקווים שלא תהיה. אתמול פרסמו למשל בצפון הם הזמינו 80,000 מנות קרב, נקרא לזה. אבל אני שואל אתכם, 80,000, הרי בצפון גרים מאות אלפים. אז כמה המנה הזאת תספיק להם?
ליום, יומיים, נגיד, יאכלו בצניעות, שלושה. מה זה 80,000? היו צריכים להזמין 800,000. נכון? אם יש 100,000, וכל יום אוכלים מנה. זאת אומרת, בעשרה ימים זה 800,000 בחודש. זאת אומרת, הפרופורציות בין הזמנת המזון לבין הכמויות של התושבים שגרים באזורים האלה צריכה להיות מותאמת. אז זה שהוא כותב 80,000 מנות, אז תדעו שאחד הדברים ש... אז זה הכל מתוכנן. הם כבר מפיצים איך תתנהגו בזמן, כי זה כל אלה השתלה לתת מודע לתת לכם את התוכנית שלהם. מי שמכיר את זה מתוך השנים הקודמות, שזה תמיד היה מטורף לחלוטין והופכת את האנשים לטיפשים מטופשים. אני אסביר לכם למה. הייתה מלחמה מבוימת עם עיראק. אז הם נתנו לאנשים פלסטרים. פלסטרים לשים על החלונות. מה יש בפלסטר? זאת אומרת, שהחלון, אם הוא מתפוצץ, אולי הוא חשבו שהוא יעצור את הטיל, אבל הרעיון הוא שבעצם אם החלון מתפוצץ, אז, אז שהוא לא יעוף על האנשים. אבל זה, למה זה טיפשי? מעדף של טיל, מעדף, אם נופל טיל חס וחלילה ברחוב פלוני, טיל אחד, אז העדף של הטיל יעיף ברדיוס של כמה רחובות, טיל אחד, יעיף את כל החלונות, את כל השמשות, את כל התריסים, בעצם את כל מה שתלוי. רק העדף, בלי הנזק של הרסיסים והחומרי הנפץ הרב שלביים שנמצאים לפעמים בטיל. עכשיו, העדף הוא עצמו יכול לפרק את האנשים או את כל דבר שחי בסביבה של אותו טיל שנופל. זאת אומרת, אז העניין הזה של, שאם אתה חשבת ששמת פלסטרים, עכשיו, הכניסו לך לתת מודע, גם כבר אז את המסכות. כי אמרו לך, הולכים להפציץ אותך בנשק כימי. הנשק הכימי, נתנו לך מסכה, הצמידו לך מזרק, שאחר כך הגלגול המתקדם יותר היה במלחמה הממוגפת הזאת האחרונות. אז הוא נתן לך את הכינו אותך כבר מראש 10 שנים, 15 שנה לפני, 20 שנה לפני, שאתה צריך להסתובב עם מזרק בשביל להינצל, עם מסכה כזאת מפחידה שהופכת אותך לקופיקו, ואיזה תיק, ואנשים היו מסתובבים בכל הרחובות, במקום עם המסכה שבשלב המתקדם יותר על הפנים, הם הסתובבו עם תיק מרובע כזה, שהיית הולך ברחובות, מי שזוכר את זה, כולם היו מסתובבים עם תיק קרטון מרובע, שמה יש בתוכו? מזרק, והיו עושים לך שיעורים איך משתמשים במזרק. מסכה עם כזה פילטר, זאת אומרת שתדע שהולכים לחנוק אותך. זאת אומרת שתכניס לך לתת מודע. עכשיו שילד או נער, הוא פתאום, זאת אומרת, הוא גם מרגילים אותך להיות סוג של קורבן וסוג של חיה נרדפת, סוג של אדם נרדף. זאת אומרת, בשחר ילדותנו הם הציבו לנו כמודל שהוא בעצם מוצמד אליך כבר מהגן של שואה, של רדיפה, של נאציזם. זאת אומרת שתדע, אתה אולי רק באת לארץ ישראל, אבל אתה עדיין בגלות, אתה עדיין נרדף, ואתה לא מודע לזה אפילו, שפה על אדמת ארץ ישראל, אתה בעצם חי תחת שליטה, אותה שליטה של הנאציזם שהיה קודם, רק קראו לו היטלר, או קראו לו כל מיני שמות אחרים, אבל הוא השתנה והשתדרג, אבל המהות נותרה אותה מהות בדיוק. זאת אומרת, חיסול עם,
עם ישראל מנסים להוריד אותו ככבשה בין 70 זאבים מעצם היותו. עכשיו תשאלו שאלה, כמו ששואלים הרבה. אז רואה, תראה, רגע, אם אני נושא את התואר יהודי, אז למה הורגים אותי? אני אמור להיות בחיר העמים, אני בנו של בורא עולם. כן, זה נכון, אתה אמור להיות, אנחנו אמורים להיות, אבל אנחנו לא מקיימים את התפקיד שלנו והזהיר אותנו. ביום שלא תקיים את התפקיד שלך, לא משנה עכשיו באיזה סיבה, נמאס לך, גדול עליך, משעמם לך, צפוף לך, לא מתאים לך, אני רוצה להיות כמו כל הגויים. זאת אומרת, כל הסיבות האפשריות שתעלה, הם הופכים אותך לגבייה מהלכת, לסימן מטרה לפני חיסול. מטעמי, לא מטעם היטלר, לא מטעם גרמניה הנאצית, ממש לא, לא מהקיק הג'ון גינג הזה או כל אלה, ולא מהחמאס. אנחנו קוראים בתפילה, כי קמו בי עדי שקר, ויפח חמאס, ויפח מופיע, ויפח באפיו נשמת חיים, ויפח, זאת אומרת, הנשמה מקבלת, זאת אומרת, הגוף קיבל נשמה בנפיחה, שהשם נפח בו נשמת חיים. עכשיו, בנפיחה הזאת שאנחנו מדברים, ויפח חמאס, זאת אומרת, קמו בי עדי שקר, ויפח חמאס, זאת אומרת, כשיש בתוכי עדי שקר, ואני עצמי יכול להיות עד שקר, זאת אומרת, כל המערכת היא שקרית, ובעם שצריך לחפש כל הזמן את האמת, אז באותו רגע הנושא הופך להיות שאתה או את בעצם נפחו בנו את החמאס. ככה זה המשפט, זה לא משנה אם זה החמאס נקרא עכשיו דאש, אם הוא נקרא חמאס, אם הוא נקרא פלסטיני, הוא נקרא ישמעאלי או פלישתי, כל אלה תוצאה של התנהגות לא נכונה שלנו במהות העצמית שאנחנו מייצגים, שאנחנו צריכים בעצם לסובב איתה את העולם. ופה העניין הזה של חוסר הקיום, הוא חוסר קיום המצוות, הוא חוסר קיום המהות, הוא נמצא באוכרנו. זאת אומרת, כל הבעיות שקורות לנו, שתדעו גם לך או לך באופן אישי, אין אצל בורא עולם משהו שהוא מקרי. כי אם אתה תגיד שמשהו קרה לך או לך במקרה, ואתה תאשים אותו, אז יש לך שתי בעיות. הראשונה זה סוג של כפירה. כי הקדוש ברוך הוא אומר לך, אם תלכו איתי בקרי, כלומר, אם תלכו ותגידו שיש פה מקרה, אני אלך איתכם בחמת קרי. זאת אומרת, אני אוכיח לכם בחמה, בכעס, שזה לא קרי, שזה לא מקרה. ולכן, אל תגידו שזה קרה במקרה. זה אחד. שתיים. הדבר הנוסף שצריכים להבין אותו, זה שכמו שאמרנו קודם, שאין אדם נוקף אצבע למטה, אלא אם כן הוכרז מלמעלה. זאת אומרת, נקיפת האצבע, או הפגיעה באצבע, או הפגיעה בבן אדם, זאת הכרזה של בורא עולם. הכל מתוכנן, והכל כתוצאת המעשה. ואחד הדברים שחייבים להבין, מהי אותה תוצאת המעשה? אנחנו כפופים באורות היצרן שלנו, כבני ישראל, למצוות עשה ומצוות אל תעשה. הרוב המוחלט, כולל החרדים, לא מקיימים את כל המצוות. עכשיו, או לא מקיימים אותם כלשונם, או שמוצאים להם פרשנויות משל עצמם. ויש כאלה שפשוט מפקירים את רוב או את כל המצוות. ואין לנו סוג של ידע מה היא מצווה חשובה פחות או חשובה יותר בעיני הבורא. אין לנו גם את הסוג של שכר המצוות, את הידע של שכר המצווה. כי כתוב, שכר המצווה היא מצווה. זאת אומרת, ברגע שעשית מצווה, אז יש לה, מה זה שכר המצווה היא מצווה? איך ניגשת לעשות את המצווה? זאת אומרת, יש לך מצווה לעשות, נגיד, להניח תפילין. זאת
זאת אומרת שבן אדם עושה כל יום תפילין, מניח תפילין. זאת אומרת, בשלב ההרגל שבו, הוא מתחיל כביכול כבר לא להתלהב במצווה שלו. זאת אומרת, אם כל יום הוא ברגע, איזה זכות גדולה יש לי בבוקר הזה, או לפעמים בצהריים, להניח תפילין, ואני מודה לבורא קודם כל שנתת לי את הזכות, וכל יום הוא עושה את זה מחדש. על זה אנחנו רואים מאהרון הכהן, שנתנו לו, זאת אומרת, היה מה שנקרא הקורבן הנביאים. כל נביא הלך קורבנות השבטים. כל שבט הלך והביא קורבנות, ואהרון, שהוא כהן, היה צריך לקחת את הקורבנות, ולא נתנו לו להקריב קורבנות. אבל מה כן נתנו לו? והוא כאילו נפגע מזה, הוא ראה שהוא פתאום שם אותו בצד, הם כולם מקריבים קורבנות, והוא לא שם. אז אומר לו הבורא, לוקח אותו לעודד אותו, אומר לו, שלך גדולה משלהם. זאת אומרת, אתה מדליק את הנרות, אבל הנרות האלה מדליקים את כל העולם כולו. הם בקורבנות, הם כמובן מחזיקים את עם ישראל ואת את הסוג של תוצאת המחילה באמצעות העלאת הקורבנות, או הדיבור שלנו דרך בית המקדש מול בורא עולם הוא בעלאת קורבנות. עכשיו פה אני עוצר רגע ואני אומר בסוגריים גדולות, כל אלה שמדברים על לא לאכול בעלי חיים. אז קודם כל, לאכול בעלי חיים כשרים ליהודים, הם שורש התכלית והמצווה. למה הם שורש? זו סתם מצווה. כי יש לך את קורבן הפסח, זבח פסח, שבו אתה חייב לאכול, וגם כתוב לך איך לאכול בשר. זאת אומרת, אתה לא יכול להיות צמחוני בזבח פסח. זאת אומרת, שבפסח, אם אתה אומר שאתה צמחוני, אתה בעצם נשפט שעברת על מצווה חמורה מהתורה. זאת אומרת, אתה לא יכול להיות לא טבעוני, לא צבעוני ולא צמחוני. כמובן, בצחוק אני אומר, כשאתה בן או בת ישראל, אתה לא יכול להיות. כי יש לך מצווה מפורשת. דבר נוסף, יש לך מצוות קורבן, שיש אפילו את הקורבן, שגם בגולה נקרא קורבן התמיד. קורבן התמיד חייב להעלות ולעשות כל יום, תמיד, פעמיים ביום. עכשיו, אז זאת אומרת, אם אתה מבין שבית המקדש שאתה כל כך קמה לו, הוא בעצם בסוד הגדול שבו, הוא מקריב חיות, 24/7, אבל הוא מקריב חיות שהם, עכשיו, מי שרואה מהצד אומר, רגע, התאכזרות לבעלי חיים, הוא אומר שזה כל מיני סוגיות שמעלים האילומינטים בשביל להרחיק אותך מהמצווה של אכילת בשר. ולמה? יש שני סוגים של חיות בעולם. זאת אומרת, או יש כמה קטגוריות של בעלי חיים, נכון? יש שרצים, יש דגים, יש בשר, יש צמחים, יש דג, לא יכול להיות כקורבן פסח. דג הוא בכלל לא בשר. זאת אומרת, למה הוא לא בשר? כי הדג, קודם כל בואו, לפני שאנחנו מדברים על בשר והמהות של בשר, אני אגע בזה. אמרנו שיש כמה סוגים של קטגוריות שנקראות על, נגיד, בשר כשר או בשר לא כשר. וההגדרה מאוד מאוד ברורה. מפריס פרסה, מעלה גירה. זאת אומרת, אם הוא מפריס פרסה ומעלה גירה, ואם הפרסה משוסעת, הוא פרסה, יש שני סוגי פרסות. זאת אומרת, זה, עכשיו יש אותו דבר גם בביצים, זאת אומרת, יש ביצה שהיא כאורה, וביצה שהיא לא כאורה, בשני צדדים נראה חד וצד. זאת אומרת, אם הביצה מצד אחד היא חד, כאילו הוא מצב שטוח, אנחנו מצווים לאכול רק ביצה שמכל צד היא מעוגלת. זאת אומרת, אז שני חצאי עיגולים, רק אז אתה יודע שהביצה היא כשרה. זאת אומרת, רוב העופות, נגיד, בת יענה או לא משנה מה, זה לא ביצה כשרה. עכשיו, בחיות שנקבעו שהן כשרות, אז זאת אומרת, הוא גם סימן לך אותן, רק על הג'ירפה הוא לא כתב שיש ג'ירף, אלא יש לו אולי כנראה שם אחר, כי היא גם חיה כשרה, מבחינת הרעיון. עכשיו,
זאת אומרת, שאתה אוכל חיה כשרה, ומה מה העניין של לאכול חיה כשרה, או חיה לא כשרה, או למה לא לאכול שרצים, או כל מיני דברים, שנבין רגע את המהות. תורת הקבלה, הסוד, הפרדס, הרי התורה מושלמת מארבעה צדדים, זה פשט, רמז, דרש וסוד. העניין הוא שבתוך הסוד, אומר לך, תשמע, העולם הזה, הוא עגול ומתגלגל, הכל בו מחזורי, הכל פה מגולגל. גם אם תסתכל על האדם עצמו, כל מה שנמצא לו בגוף הוא עגול ומגולגל. זאת אומרת, אין לנו דברים שהם ישרים בגוף, העצמות עגולות במבנה הפנימי שלהם, הידיים, העיניים, שהעיניים מסמלות את הנשמה. אתה תראה שכל, גם האף, יש לו את העיגולים שלו, השפתיים, הכל בצורה העיגולית, לפעמים העיגולית אבל חדה, אבל תמיד היא נוטה להתעגל. עכשיו, אז הדברים האלה הם מבחינת הרעיון, הצורה המעגלית או הצורה המגולגלת, היא בעצם אומרת ככה, תראו, באדם, באדם, גמר את 120 שנה שלו. הוא, מבחינת אנחנו מדברים עכשיו על עם ישראל. או הממד הבא שהוא עובר אליו, העולם הבא שהוא הולך אליו, כי הגוף שלו סיים את תפקידו. זאת אומרת, מה זה סיים? זאת אומרת, אם אתה לוקח את ההתפתחות שלו מצד של זרע, מכל המפגש עם הביצית וההתפתחות שהיא מתחילה משלב קטן, עוברת לתינוק, עוברת לילד, עוברת לנער, עוברת לאיש, עוברת לאלם, עוברת לשלבי ההזדקנות או ההתבגרות או המחזור החיים. אז עכשיו, כשאתה מבין שהתוצר הרעיוני של זרע, והוא בעצם מסתיים בגבייה, זאת אומרת, ההתחלה היא זרע. ולמה הוא נקרא זרע? כי זה כמו שזה נשמע. זרע, זה לא טוב. זה רע. ככה הוא נקרא. למה זרע? כי סופו להירכב ולגמור את ההיסטוריה שלו, לגמור את המערכת שלו. זאת אומרת, הזרע. כי הזרע אמור היה להיות, זה טוב. אתה צריך לקרוא לזה טוב. למה זה טוב? כי אילו העולם לא היה נגמר, כי העולם זה אתה, כל אדם הוא עולם, והוא עולם קטן, ואתה, את כל מה שאתה עושה עכשיו, אתה הולך לסיים אותו באיזשהו גיל, זה לא, מתי שנקבע לך, יש כאלה בגיל חודש, שנה, 20 שנה, כל אחד מתי שהוא מסתלק. אבל התכלית היא בעצם, אומר דוד בתהילים, שבעולם הזה, שבין 70 שנה נגזר לו, זאת אומרת 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, זאת אומרת, בין 70 ל-80, הזרע, שאמרנו המילה זה רע, זאת אומרת זה לא טוב, אז זאת אומרת, למה הוא רע? כי הוא נגמר, האדם נגמר, כל מה שהוא עשה בחיים שלו, למה זה גם רע? תקחו עכשיו איזה מישהו שבנה עכשיו, הקים פרדסים, הקים, לא משנה, מפעל חייו. עד שהוא היה צריך כביכול ליהנות ממנו, הוא כבר נהיה זקן ובלה, ומישהו אחר ייהנה מזה. אז זאת אומרת שזה רע. זה לא טוב לאדם שעשה את השואה, למה האדם עמל? למה אתה עושה? זאת אומרת, ביהדות, או בחד שמה. העמל האמיתי שלך הוא שתבסס קודם כל את החיים שלך עם ספר שנותן לך איך לנהל את העסקים שלך ואיך להיות חלק מעולם העולם המתפתח, העולם שלך, שגם עם תורתו אומנותו, זאת אומרת, וזה הטמבלים האלה, כל הרבנים ראשיים לא יודעים אפילו לענות להם, אם תורתו אומנותו, זאת אומרת, סתם שאלה, אני אומר את זה בהגדרה שהם מגדירים.
וכמה המצאות, מה זה תורתו אומנותו. זאת אומרת שתדעו שתורת ישראל מחייבת אבא ללמד את בנו מקצוע שממנו הוא התפרנס, בלי שום קשר לצדיק אילמית. הם חייבים ללמוד מקצוע. אז תגידו, אם תורתו אומנותו, אז מה יהיה המקצוע שלו? אז קודם כל יש לו שלל רב של מקצועות שהוא יכול להתפרנס מהם. הוא יכול להיות מוער ויכול להיות שוחט, ולהיות משגיח כשרות, ויכול להיות גם אח בבית, או רופא, הוא יכול להיות רופא לא שלהם, אלא רופא מרפא, מה שהיה פעם. הוא יכול להיות מורה, הוא יכול להיות מדריך לתורה, יכול להיות שמש, יכול להיות גבאי, יכול להיות לפחות 100 מקצועות שיש להם נגזרת מקבילה של העולם היווני. זאת אומרת, אם לקחת עכשיו מורה או מורה שצריכה ללמוד תואר אקדמי, אז הוא התואר התורתי שלו, שהוא של ישראל, התורתי שלו, שהוא יהיה מורה לתורה, כי אין לנו משהו אחר ללמד. זאת אומרת, יש מה ללמד על דרך ארץ, התורה, מי שלוקח גמרא או פותח אותה, והוא איש משכיל, הוא יכול לדעת ולהבין איך העולם הזה בנוי, וקל לו ללמוד הרבה מאוד מקצועות אחרים. אני פעם, כשעוד לא הייתי אדם שיודע קצת את כל הסודות ונבחי התורה, לא שהיום אני יודע, אני רק מנסה כל הזמן להתפתח עם הזמן. אז מישהו פעם, איזה רב מכובד, שאני הייתי מפיק, הוא היה, הקלטתי איתו איזשהו תהילים, לא משנה מה. אז הוא אמר לי, הוא ראה איך אני מדבר, ואיך אני מנתח דברים, אז הוא אמר לי, מה שאומרים בתורה, כוחך לאורייתא. זאת אומרת, הכוח שלך לתורה. אם אתה תלך, תלמד גמרא, אחד כמוך, אז הוא ידע לפתח את הגמרא, ואני לא נותן, לא זוקף לעצמי שום דבר, אני רק אומר שכל אחד מאיתנו, אם יש לו התפתחות אינטלקטית כזאת, שהוא יכול להפוך אותה ולהפוך בה, אז הוא יכול ללמוד הרבה על החיים מתוך הלימוד עצמו. זאת אומרת, הוא יכול ללמוד על מנת ללמד. עכשיו, אם אתה לומד על מנת ללמד, אז אתה יכול להיות יועץ. יש הרי יועץ לזוגיות, יש יועץ לנישואים, יש יועץ, יש שדכן. יש, אמרנו, המון מקביליות של מקצועות של יהודים. עכשיו, כשאנחנו לוקחים את יעקב, שזה הסבא רבא שלנו, אברהם אבינו ויצחק, אתה לומד מהפרקים הקצרים על חייהם, אבל אתה מבין את המהות. אתה מבין שיעקב ואברהם ויצחק הם קודם כל רועי צאן. השבטים שנולדו ליעקב, שאנחנו התפתחות של אחד מהם, כתוב על יהודה שירד לגזוז צונו, או כשמציג אותם לפני פרעו, אז הם אומרים, אנחנו רואי צון. אנשים רואים אנחנו. אנחנו באים מלראות צון. ולראיית צון יש שתי משמעויות. המשמעות הראשונה, עם ישראל, הילדים, התשבר, מה שנקרא, תינוקות של בית רבם, רבן. זאת אומרת, אלו נקראים בשפה צון, של התורה צון. והשם קורא להם, הם צוני. עכשיו, המקבילית שלו, זאת אומרת, שהם רוצים לקחת אותנו, לקחת לנו את הצוני, אם תהפכו את האותיות, זה נאצי. וזה לא סתם. הם לוקחים את צונו של בורא עולם, ובגלל שהם הפכו את הצוני לנאצי, את זה תביאו דברים בשם אורם, כי זה חידוש של חיים עיקר. עכשיו, זה לא כתוב בספרים. אז העניין של צוני ונאצי, צריך יכול להבין שכל כל הסיפור, כל המהות נמצאת בצון. כי כל אבותינו היו רואי צון. אז יש מהות אחת של ראיית הצון בעין ובאלף. לראות את הצון, זה גם לראות אותו באלף. שהצון זה הילדים שלך. זה, אם אתה שלחת אותם היום לממסד, ואתה אפילו, אז אתה באותו רגע, הפקרת את הילדים שלך. כי למה? אתה סומך על אחד שכותב בכותרת לו שהוא מוסד, והפוך את האותיות זה סדום. אם את או אתה סומכים שאתה שם את הילדים שלך אצל אנשים שקיבלו תואר של יוון, שנקרא תואר אקדמי, זאת אומרת, הילד שלך יתרחק
מאביו, מקונו שבשמיים, ועוד דור אחד ועוד שניים, הוא בכלל לא יזכור שהוא אי פעם היה שייך לעם ישראל. עכשיו, אנחנו, הנה, כי הוא אלוהינו, ואנחנו אמר איתו, וצון ידו. עכשיו, אז אנחנו גם, עכשיו, הוא הפקיד אותנו בידי האבות. מי זה האבות? אז יש לך אברהם, יצחק ויעקב, ויש לך כל אחד שזכה להביא ילדים, אז הוא אחד מהאבות. עכשיו, אם אתה אב, אז מה זה אב? קודם כל צריך להיות אב בחוכמה. יש דרגות של אב. אז אב החוכמה שיהיה בך, הוא בעצם צריך, המהות הפנימית של אותו אב החוכמה, היא בעצם לגדל בנים ובנות. עכשיו, החובה שלך, להכניס בהם עד גיל 6 את המקסימום שאתה יכול. עכשיו, אם תגידו שאיך יש לי זמן גם לעבוד וגם לגדל ילד, אותו דבר, זאת אומרת, אז החלוקה התפקידית בין שני בני הזוג, אמרנו בין המלך והמלכה, היא בעצם, וזה כתוב, זאת אומרת, מי אחראי על גידול הילדים? זאת אומרת, יש גידול פיזי שצריכים לתת להם אוכל בכאלה, לקחת אותם, מאכילה אותם, לשלוח אותם. אז האבא במקרה הזה, נגיד, הוא אומר, תשמע, אני חייב לפרנס בית, אז אני לא יכול להיות גם המורה של הבן שלי. אבל מה הוא כן יכול לעשות? למנות את אחד מקרוביו, יחד עם עוד כמה אבות, שהם ילמדו את בנם תורה. אבל מה חובתו של האבא? קודם כל, אם הוא סומך על אותו מלמד, הוא חייב לעשות, הוא בעצמו, מתוך ידיעת התורה של עצמו, מבחן יומיומי לבן שלו, לראות איך הוא מתקדם. והקשר בין שני, בין האבא לבן, זה לא כמו שהיום, שהאבא הוא סוג של כספומט, הקשר זה חברי ובכלל לא בין אב לבן, וגם החברות הזאת הופכת להיות לשנאה בסופו של דבר. שהילד רק מחכה שהאבא שלו יצא מהעולם, והוא יוכל לרשת את הכספים שהוא עשה בינתיים, והמחזוריות היא בעצם מה שלהשיג יותר. אתם רואים את כל מלחמות היהודים, הקימו פה בתי משפח זבל, שכל המלחמות שם נעשות בין אחים, בין איש לאישה, והכל היצר הרע שנקרא כסף. עכשיו, אם אתה מבין את הטעות הקוסמית, הכללית, שכולנו נמצאים בה, שהיא נמצאת בקור ההיתוך. קור ההיתוך זה בעצם איך אתה מגדל את הילדים שלך, כי אתה בא היום לליל הסדר, או שאתה קורא כל בוקר ואומר, מה המהות שלך ושיננתם לבניך. זאת אומרת, אתה ואתה, זאת אומרת, שמה ישראל שם אלוקים שם אחד, זאת אומרת, קודם כל, אתה מצווה לאהוב את השם אלוקיך, ואתה מבין שהוא אחד, הוא הקובע, הוא המחליט, אתה תעבוד איתו באהבה. ואז אתה עובר לשני השלבים, זאת אומרת, ושיננתם לבניך. זאת אומרת, מה ששיננו לך, אתה תשנן, בעזרת השם, לבנך וגם לביתך. אבל העניין הוא של, כשאתה שם היום ילד, לוקח את העולם שאנחנו חיים בו, ושם אותו במוסד, מוסד שהוא כולו מושתת על הממשל והשליט, שהשליט שונא, אפילו שיש בו כביכול קבוצה מפולגת, מופרדת, שתקרא לשס או אגודה, ואז אתה מפצל אותה למקום אחר. זאת אומרת, אתה בעצם הלכת לאותו ממשל, אתה כביכול שואב ממנו את הכספים, את התקציבים, ואז אתה אומר, תשמע, אני בשביל לעשות איתך קואליציה, שאני אסכים לך שאתה תמשיך להאכיל טרפות ותמשיך לשנות ליהודים שנולדים, תקשיבו טוב מה עושים היום בתוך החרטת כנסת. זאת אומרת, אז תבינו למה הקדוש ברוך הוא עושה את מה שהוא הולך לעשות עכשיו. נמאס לו מהשקר והדברים הנוראים שקורים פה. מה הם הדברים הנוראים שקורים פה? זאת אומרת, באותה כנסת, יושב לך שמה, בוא ניקח
ש"ס או אגודה או כיפות סגורות, זה לא משנה כרגע מה, עושים איתו הסכם, תקשיבו טוב, אומר לו, תראה, אני נותן לך רבנות, זאת אומרת לך תקציב, אבל תדע שהרבנות, הרבנים חייבים לקיים את מה שאני, כי אני בעל המאה, או כתוב אומרים חז"ל, מי שבעל המאה הוא בעל הדעה. זאת אומרת, אז הרבנים, הדיינים, כפופים לבעל המאה, והוא משעבד אותו לא לפעול לפי תורת ישראל, אלא לפי תורת יוון. והיום כל הרבנים במוסדות הרבנות, כולם, כולל הרב הראשי והרב של הסבתא שלהם, כולם כפופים לאקדמיה, שהם יקדמו את יה. אקדמיה, נכון? כולם כפופים לחוקים היווניים. עכשיו, יש לנו פה קונפליקט מספר אחד. איך זה יכול להיות? שתיים. אומר לו, תשמע, אתה תקבל ממני כסף, טוב, אתה רוצה חרדי, נכון? בבני ברק, סבבה. אבל תשמע, יש לי תנאים. אתה הרי עכשיו שותף בקואליציה, לא רק תקבל כסף לקבל... אתה תקבל, הרי אתה צריך להחזיק לך ישיבה. אז ראש הישיבה יהיה חייב לבוא, לתת לי דין וחשבון כל חודש, מה הוא מלמד, מה הוא לימד, ואני רוצה שהוא ילמד לימודי הליבה. מה זה לימודי הליבה? בתוכה מסתתר אנגלית. אנגלית זה שפת כישוף. זה נקרא ליבה. כי הוא אומר לו, תשמע, בלי אנגלית לא תוכל להסתדר. זה שקר וגזב. למה? קודם כל, היום יש תוכנות או טלפונים, שאתה מצד אחד מדבר עברית, מצד השני הוא שומע סינית, יפנית, גרוזינית, אנגלית, מה שאתה רוצה, אתה לא חייב בזבז זמן, שעות של שעות ללמוד את האנגלית. דבר שני, כשאתה מכניס לעצמך את השפה האנגלית למוח, ואתה ילד רך בשנים, אתה לא יודע שאתה עושה פה עיוות גדול למוח הרך, ליכולת ההבנה והתובנה של הילד, כשאתה מלמד אותו צרפתית, אנגלית, ערבית וכל השפות שנלמדות היום כלימודי ליבה. יש גם עוד דבר שנקרא היסטוריה, שזה גם מילת כישוף, זה ליבה. מה זה היסטוריה? אתה לומד על איך קמו המוסלמים ואיך קמו, לילה טוב, ערב טוב לכרמלה, רפואה שלמה בעזרת השם. כל מי שצריך צריכה רפואה בעזרת השם, יש פה את סיגל, יש פה את כרמלה, יש פה את מורן, יש פה כמה מהבנות שהם כל אחד עם הסיבותיה. אני מאחל לכולכם שהשידור הזה יהיה לרפואתכם, כולל הנכדה שנולדה בגם הבת של שירן, של שיר ליד, וכל מי שחולה בעזרת השם ויש לו, זה שיהיה השיעור הזה לרפואתו. ואנחנו עדיין עם הכוחות של ראש חודש אדר ב', כוח עצום שנמצא ביקום, ואני מברך, כשאנחנו אומרים דברי תורה, הברכה גם תקפה לעניין הזה. עכשיו, מה שאנחנו פה נוגעים קצת יותר בעומק, אמרנו שכשאתה לוקח ילד בתוך אותה מערכת, אז זאת אומרת, כלפי חוץ יש תחפושת, יש לו פייס, יש לו כובע, יש לו חולצה לבנה, והוא ילד מתוק, אבל הוא נחשף לאט לאט לכל התחלואים היווניים, וכשהוא, היום מעודדים אותו ואת אשתו, קודם כל העלו לו את רף ההוצאות הכלכליות. עכשיו, אלה יושבים בממשלה, והם מקימים קואליציה. אני משמש בשמות היווניים האלה, קואליציה וכל השטויות האלה. ברוך אתה, אדוני מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. כשהם משתמשים, שימו לב במה שקורה שם, בפועל. הרי כשהבן אדם נכנס, היום הוצאה הגדולה שלו, הכלכלית הגדולה זה בית. ופה אני נוגע עכשיו במרחב שזה לא קשור לדתיים ולא קשור לאף אחד, קשור לכל אחד ואחת מאיתנו. האדמות של ארץ ישראל הן אדמות
ששייכות לכל אחד ואחת מאיתנו, כי אנחנו, האדם נקרא אדם מלשון היותו חלק מהאדמה. כשעם ישראל נכנס לארץ ישראל, השם חילק ל-12 אזורים את הארץ, וקבעו הן בהגרלה והן בקביעה למי יקבל איזה חלק בארץ כשזה בצורה שבטית. זאת אומרת, אז היום אין לך שבטים, אבל יש לך לפחות קהילות. עכשיו אנחנו, למשל, נגיד כאן יש כמה צופים, ואנחנו מזדהים עם כך וכך דברים, ויש לנו סוג של הנהגה, בדרך ההזדהות עם אותה צורה של חיים, אתה יכול להקים קהילה. שבטית. הקהילה השבטית יכולה לנוע קודם כל משינוי מהותי בעולם הפנימי שלנו, ומבלי לצאת מהמערכת, לקיים מערכת חוקית. לא קאט ולא כלום. זאת אומרת, אני מניח שאם הייתי עושה שידור, והיו צופים בו עכשיו 10 מיליון איש, או 5 מיליון, לא משנה כמה, אני מדבר על כל העם, סוג של משאל עם. ולא הולכים לפי אג'נדה של ליכוד, מחל, שפחל וכל המפגרים. אומרים להם בשפה שלהם ריסטארט, ניקיון כללי. אין יותר כנסת, אין יותר. יבואו אנשים כמו חיים, כמו אליעזר, כמו דוד עזר, לא משנה מי, וכל אחד יגיש. היום זה אפשרי, יש רשתות חברתיות, יש שם מיליונים, יש טלוויזיה. כל אחד יגיש את המצע שלו לרעיון שהוא רוצה שהקהילה שלו תהיה. עכשיו שימו לב. נגיד, עכשיו יש 1,000,000 צופים לצורך העניין. והמיליון צופים, מתוכם 500,000, אומרים, שמה, מתוך כל מה ששמענו, מכל אלה, או 1,000,000 איש מתוך 5 מיליון, אומרים, שמה, אנחנו הולכים עם ההצעה של חיים עיקר. מה ההצעה של חיים עיקר? אני אומר ככה, קודם כל תנו לי, אני רוצה את יהודה ושומרון, אני מנקה משם את כל מה שיש שם, ובונה שם את החלקת אלוהים של הקבוצה של 1,000,000 איש שבא איתי. מה זה אומר? זה אומר ככה. ואלא, תראו, מה יהיה במקום הזה? קודם כל, אני פורס תוכנית. אומרת, שמה, קודם כל, כל אחד מהמיליון הולך שותל מחר בבוקר עץ פרי באזור שקיבלנו. עצי פרי, כל אחד שותל 3 עצי פרי. זאת אומרת, עכשיו, כי קודם כל כתוב, כי המצווה הראשונה בארץ, שאתה רוצה להיכנס לארץ ישראל, לא, עכשיו אנחנו בגלות. זה שאתה חי במדינה, מדבר עברית, אתה בגלות, אל תתבלבל. מי ששולט בך, מלכת אנגליה, לימונצים, בבונים, ממשל, ממשל לא חוקי, ממשל אנגליה, משפט בריטי, שכח מזה, אתה לא בגאולה. הדבר היחידי שאתה יכול לעשות עדיין, זה אולי להתפלל בפחות הפרעה ממה ש... למרות שההפרעות קיימות כל הזמן. עכשיו, אז אני בא ומגיש מצע, אני אומר, זה מה שאני רוצה, לוקח את יהודה ושומרון, את ירושלים, רוצה לקחת חלק, אני רוצה פה לבנות, אני רוצה לבנות מודל שבו בעצם לאנשים כל אחד מקבל 2 דונם, דונם אחד עם תוכנית כלכלית לראי הצון, לכל מה שנקרא שתילה, עושים חלוקה בין כולם, זה שותל, זה מגדל שמן, זה מגדל שמן זית, זה מקטל עצי זית, ויש במסחר מה שהקדוש ברוך הוא קבע בעולם. לכו התפרנסו. עכשיו, ברגע, ואז אני אומר, המיסים היחידים שיהיו פה, נקבע צורת מס אחיד, לא יהיה גם מס מעם, ומס רכוש, ומס סבתא שלהם. עכשיו, אני אומר, כל תינוק שנולד, האמא והאבא מקבלים 100,000 שקל ממני, מהראש הקהילה. כל תינוק. זאת אומרת, אני רוצה לעודד ילודה, עכשיו, לא סתם הוא יקבל את 100,000 שקל. שלב א', אחר כך הוא יקבל עוד, יקבל גם דונם, שיהיה לו בית שהוא יגדל. אני רוצה ממנו 2 דברים.
שימו לב, אני אומר עכשיו בפה, מודל שאם היו מיישמים אותו, הגאולה פה. שקודם כל, הילדים, אני עושה כמו חזקיה, אין ילד שלא לומד מגיל שנה תורה. לפי תורת ישראל, כל הפרדס. לא דרעי, לא יצחק, לא יוסף, שום דבר, לא מעניין אותי העולם הישן. העולם שלנו מושתת על תורת ישראל, לא הפוליטית. אם אלו לא, שלא הלכו לפוליטיקה, יש הרבה יהודים טובים וקשרים שלא הלכו לפוליטיקה, ואותם הם יהיו המחנכים בתוך התא הקהילה. עכשיו, הבתים ייבנו, כמו שהיה כתוב בתורה, שאין פתחיהם, זאת אומרת, יהיה מרחק בין בית לבית, מעולם אתה לא תראה את השכנה, והשכנה לא תראה את השכן. זה אחד. שתיים, אין מגדלים לגובה. שלוש, יש בארות מים שחופרים, יש פה מים בארץ ישראל, ארץ של מעיינות מים. ואתה עושה מסלולים של מים, עכשיו תבינו, בשביל לחיות. טוב, כשכל אלה שאמרתי, קורת גג, היום אתה יכול לבנות בית בכמה שעות, אני לא צוחק. אתה קונה בית בסיסי, מתקפל, אתם תראו את זה, אתם לא תאמינו, הסינים עושים את זה, אתה מביא אותו קונטיינר כזה, נפתח, טק, טק, בית שלושה חדרים, עם מטבח, עם שירותים, הכל, יומיים שלושה יש לך בית. לא צריך ערימות בטונים, לא צריכים טרקטורים, לא צריכים רק ליישר שטח, לשים את הבית, לעשות באר. אגב, שתדעו, אחד הדברים שאנשים עושים צרכים ומכניסים אותם היום למים, מים זה חסד. אתה לוקח צועה או לוקח דברים, אתה מערבב דין בחסד. עכשיו, מה קורה? יש רק יתרוג בשמיים. זאת אומרת, העניין הוא, אתה מנקה עם מים, אבל אתה לא מוציא למים. זאת אומרת, מה זה אומר? זאת אומרת, אם אדם, מה שהיה נהוג עד לפני 100-200 שנה, זאת אומרת שהמערכות של מה שאדם מוציא מגופו, נספק בעומק האדמה. עכשיו, אנשים לא יודעים על זה, מדשן את האדמה. זאת אומרת, מה שעושים היום מוציאים, עושים בבור ספיגה, בא איזה מחולק, גם את זה אפשר לעשות, אבל זה לא, זה הרעיון, הרעיון, לגעתי עכשיו רק בדברים ה... זאת אומרת, עכשיו, שתדעו, למשל, בתי סוהר, אין דבר כזה ביהדות בתי סוהר. אין דבר כזה. אם בן אדם נתפס בגניבה, אז או שהוא נמכר לעבד ולזה שהוא גנב כי אין לו איך להחזיר, או שפודים אותו, המשפחה שלו פודה אותו, או שהוא פודה את עצמו בערך הגניבה פלוס מה שקבע בית הדין. זאת אומרת, וממנים סנדרין, סנדרין קטנה, סנדרין גדולה, זאת אומרת של אנשים חכמים שיפעלו בדיוק לפי חוקי התורה. עכשיו, כמה שאתה מכניס יותר תורה, אז זאת אומרת, אתה לא רואה את כל הסרטים המגילים האלה וכל מה שאנשים רואים. זאת אומרת, היום, למשל, הטלפון החכם כביכול, זה מה שבעזרת השם יקרה בעתיד, הוא חייב להיות מנוטרל מכל שאר השטויות שיש, ולהתעסק רק בדברי תורה. רק בתורה. עכשיו תראו, יש לכם אחד בצפון קוריאה, שמחזיק מדינה שלמה של מיליונים. זה שהוא קרימינל והוא הולך לקרימינליזם זה משהו אחר, אבל המדינה שלו מתפקדת בצורה של חוקים מאוד מאוד נוקשים. זאת אומרת, גם בתורה יש חוקים מאוד מאוד נוקשים, היא לא באה לעצר צעדיו של אף אחד, אבל היא באה למנוע פריצות. זאת אומרת, אין מצב כזה שאישה הולכת חצי ערומה. אין דבר כזה. אין מצב כזה בכלל שהאישה נכנסת בכלל להיות עם גברים. זאת אומרת, למה? מהרבה סיבות. זאת אומרת, כי זה לא, כי אם אתה רוצה ללכת בדבר התורה, אז זאת אומרת, אתה מבין שיש אוהל לנשים. זאת אומרת, נשים, תאמינו לי, עם עצמם מסתדרות יופי.
אומרת, עם הבלגן שלהם, אבל הן מסתדרות יופי מאיזה בחינה. שהן יכולות, הן לא צריכות את הגברים לידם. יכולות לרקוד, לשיר, לאפות, לברך, לעשות, לגדל ילדים, גננות. יכולים לדאוג לכל מה שקשור לנשים, כי ברגע שאתה שם אישה עם גברים, הלך הסרט. זה הלך. כל תעשה את התוכניות הכי יפות בעולם, אתה חייב לעשות גדרות. הגידור הזה שאתה עושה, לא בגלל שאתה חלילה אחד שהוא מצר צעדים, או לא ליברל, או לא שייך לתקופה של היום, אלא אתה רוצה למנוע לצד העתידי, אתה כבר יכול לחתן ילד בגיל 16. ובגיל 30, לא ולאשתו, יהיו 10 ילדים. ולכל אחד יקבל דונם. כל אחד, זאת אומרת, אז כל ילד יקבל כסף. אז תבינו שזה אפשרי, זה לא נמצא באיזה פנטזיה. אז זה לא צריך סינים, אתה יכול לעשות את זה לבד, הרעיון קיים, פשוט עלות הייצור בסין, למרות שהיום זה כבר התייקר בגלל העניין של ההובלה והחוטים והשמוטים. אבל הרעיון שאתה יכול לייצר כמעט הכל באותה דרך, זה לא, הסינים לא מעניינים, אתה לא צריך להעסיק אותם בכלל. אתה היום מחזיק פה סינים שמרוויחים פה הון תועפות, שאני לא מבין גם אם אני שואל אתכם, אתם יודעים שיש סינים שמרוויחים בין 70-100 אלף שקל, וזה רוב הסינים, בחודש. למה? כי היום יומית של סיני זה 1,000 שקל, והם עובדים, הם רגועים, הם עובדים 30 ימים בשבוע. זאת אומרת, באתרים, נגיד שעבדו אפילו 26. 26 זה מינימום 1,000 שקל. יש לו מינימום 26 אלף שקל לחודש, מינימום. אבל היום הם כבר לא עובדים לפי יומית, אלא לפי מטרים. זאת אומרת, למשל, הם רצפים והם טייחים והם כל מיני כאלה במוצרי הבנייה, והעבודה שלהם טובה, אז הוא כבר לא לוקח לך 1,000 שקל ליום, אלא הוא מתחיל ב-500-600 שקל למטר, והוא עושה ביום לפעמים 30 מטר. תעשו חשבון כמה כסף זה. זה המון כסף. יכול להגיע ל-15,000 שקל ביממה, או בשתי יממות. תכפיל את זה בחודש, אתה תראה שהסיני פה גוזל, ואני לא מבין את אלה, את הצעירים, למה אתם לא עושים את זה? לכו תעשו 5 מטר ביום, 10 מטר, לפי המחירים שנהוג היום קבלנים משלמים. אבל זה לא הקטע, זאת אומרת, אתה צריך להבין את הכל במרחב. כשאתה רוצה לרכז, זאת אומרת, לי באופן אישי יש ידע רחב, אז אני יכול לרכז לכם המון פרטים, אבל משהו שאין לך ידע, תיקח מומחה. אבל אני מסתכל עכשיו במקרו, אני מסתכל בצד העליון של הדבר. זאת אומרת, שאם אתה רוצה לנהל ארץ, או חבל ארץ, שבטי, קהילתי, ובלי להיות קאט מתבדלת, אלא אני רוצה להקים מערכות חינוך, מערכות, כי הכל נמצא בחינוך. לא קשור, זה לא קשור לימי התאום. מי התאום זה המצאה שהם מזהמים אותם יותר מכולם. זה חלק מהשליטה וחלק, אני רוצה שתבינו רגע, אני, אחד הדברים שרציתי להקים אפיק שידור ולפתוח איתו ואת האולפן, זה פשוט להראות לכם שהכל נמצא במים. המים זה שיעורים מרתקים. אתם תראו כמה דברים רוחניים יש במים, וכמה המים חשובים לחיים שלנו. אני אומר לכם, שכל המים בישראל, כמעט בלי יוצא מן הכלל, מורעלים בכוונת תחילה. הם מורעלים בכוונת תחילה, ואני לא סותר מהנושא שדיברתי קודם. זאת אומרת, הים מורעל, הצועה והשפחים נשפחים לים. באותו ים, תקשיבי טוב, מיכל, או כל מי שצופה, מימי וכל אלה, כל מי שפה, את מה שהאדם מוציא מגופו, שופכים לים. באותו מקום ששופכים לשם, לוקחים את אותה שפכים שהוא שפך מגופו, מטפילים אותם, ומחזירים לך את זה בתור נוזל שקוף שהם מעיזים לשקר ולקרוא לו מים. זה לא מים.
המים שיש לכם בברז שהגיעו היום ממכוני ההתפלה, שזה שקר, וזה לא רק שקר, זה מכונת הרעלה לעם שלם, הרעלה קודם כל גופנית, הרעלה רוחנית, כי במים שאת או אתה שותים, אני רציתי להראות לכם את זה אתמול, אבל אני אשאיר את זה לשיעור אחר, שלא תשנו עכשיו עם כבס בבטן. גם אתמול לא רציתי לקלקל את השמחה. יש לי ארבעה סוגים של מים שהביאו לי, שעברו תהליך של אלקטרוליזה, זאת אומרת, המים, אני גם עשיתי כזה פעם סרט, אתם יכולים למצוא אותו ביוטיוב או גם אצלנו, שאני מראה כל סוג של מים, אם אני משתמש במכשיר אלקטרוליזה, איך, לאיזה צבע הוא הופך ולמה הוא הופך. ויש לנו עוד מכשירים שמראים עכשיו כל מיני דברים על המים. אבל אחד הדברים שאתם חייבים להבין, מים מותפלים זה מים כשמם כן הם, תפלים, תפלים לרוח, לנשמה שלך, לרפואה שלך, ליכולת שמירת ה-DNA היהודי שלך. אנחנו, אתה סומך על תביעות בחוץ לארץ, אז אני אגיד לכם משהו. אמרתי את זה אתמול, ואני אומר עוד פעם. ניתן להתגבר על הבגצים ועל השופטים המושחתים, ולא צריכים להיות בחוץ לארץ. אלא פה בארץ להקים סנהדרין הנתמך על ידי מאות אלפים. ברגע שאתם תסכימו להתמך על ידי סנהדרין, שהיא תורת ישראל, לפי חוקי סנהדרין. ואתה תיגע כרגע רק בחוקים כאלה, כמו שעכשיו אמרת. נגיד שהולכים לטבוע על המים. אחד, למה בישראל יש חוק לא חוקי? שכל אחד יכול לחפור באר. לי היו 500 דונם אדמה. תקשיבו טוב, פרטיים שסבי קנה. זה שגנב יורם שקד ושלמה לחייני ואחים פרץ וכל מיני גנבים, נדב לב, כל מיני עוכרי דין למיניהם, שהם מערכת מושחתת פה, שצריכים את כולם, לא משנה עכשיו. אז אני מספר לכם מניסיון אישי. היה לי 500, אתם יודעים איזה 500 דונם אדמה? זה כפר. במושב הכי יקר בישראל. זה נקרא בית יצחק. ב-500 דונם האלה, אני חיים, יש לי 500 דונם, ביקשתי לחפור באר חוקי. באר, לא, הלכתי, הייתי בן 20, בתמימותי, אמרתי, אני רוצה לחפור באר, התחלתי לחפור. אתם יודעים מה קרה? אדמה בטאבו, לא מוחקרת, לא שום דבר, הטבה שלך, אף אחד בכלל לא, לפי החוק, אף אחד לא יכול להיכנס לך לאדמה, בלי רשות. שלחו לי מסוקים, העין, הרואה, הכל, מצלמת כל הזמן מה שקורה בכל מקודה בארץ. וכשהם רואים שנוסף איזה גגון או שמגיע מחפרון, תוך דקה, דקות, תבינו כמה, איך הם לא מוצאים את החטופים, תבינו את השקר הרמאות הזאת. מי שמבין קצת את המערכות, מבין גם את העניין. 500 דונם אדמה. אני, באדמה שלי, לא שלהם, שלי, רוצה לחפור, אני צריך, אני עושה דבר עכשיו פעולה לא חוקית, ששולחים לי משמר, יש להם משמר הטבע, ומשמר הגבול, ומשמר במשטרה, עוקפים אותך פתאום, אתה רואה עשרות ניידות מגיעים, מסובבים אותך, מה אתם עושים באדמה שלי? צאו מפה, אני אומר להם. אין לך שום רשות להיכנס לפה. לא, אתה עושה, אתה עכשיו הלא חוקי, אני צריך לעצור אותך. למה אני לא חוקי? כי אני חופר באדמה שלי, הפרטית, בור, לחפש מים. אז זאת אומרת, אז אני בודק את החוק, לוקחים את עורכי דין למיניהם, ומסתבר שיש חוק בישראל, שאם תשים כוס מים, אני לא צוחק אתכם, דלי, או כוס תשים על הגג שלך, תשים עכשיו דלי לאסוף מי גשמים, יכולים לעצור אותך
ולשים אותך בבית סוהר. עכשיו, על זה ששמת דלי על הגג, איזה מין חוק לא חוקי זה? אני לא יכול לאגור מים? מה זאת אומרת? אז תדעו לכם שיש כזה חוק, והוא לא חוקי לחלוטין. עכשיו, העניין הוא, אם יש לך אדמה שלך, כל מה שמתחתיה ומעליה זה שלך. אין מה לעשות, ככה זה עובד, בחוק הבריאה. אבל פה יש חוקים שהם לא של הבריאה. חוקי השליט, השולט והנשלט, וזה שמסכים, הוא זה שמשתתף בתוך החגיגה המכוערת הזאת. אז זאת אומרת, אם יש פה אלף שקודם כל מגבשים דעה שהם לא מסכימים, ואחר כך מכפילים את זה באלף, זה מיליון שלא מסכימים, אתה רק צריך להגיע למיליון שלא מסכימים. אתם מבינים את העניין? עכשיו, כשהם לא מסכימים, ויש פה סנהדרין, אז הסנהדרין, הקטנה או הגדולה, שיש לה קהל שצופה, מוציאה כתב עם פסיקה, אומרים, רגע, זה חוק לא חוקי, או כל מיני דברים שעושה הבגץ, או עושה מישהו אחר, שהוא לא חוקי, אנחנו מעלים את זה, סוגיה ציבורית היום, בגלל שהכל פתוח, אז למשל, בעזרת השם, זו התוכנית שלי. לעלות בית משפט מצולם של סנהדרין, השופטים, זה יכול להיות משה שבי, מרים, כרמלה, מורן, זה נקרא בשפה של, זה כמה קילומטרים מאיתנו, זה קורה במערכת המשפט הרגילה, זה נקרא חבר מושבעים. גנבו את הרעיון של סנהדרין, עכשיו, חבר מושבעים, יושבים ודנים, למה שזה לא יהיה בישראל? מה זה ועדה למינוי שופטים? זה הכל לרסק אותך ולשלוט בך, וזה לא חוקי. כי בחוק הבריאה, מה שנקרא גם בחוק הבינלאומי, חוק הספנות זה נקרא, זאת אומרת שכל העולם מדומה לספינות. עכשיו, אם אתה או את נמצא בספינה לא שלך, אתה לא יכול לשפוט בה. וזה מה שקורה היום, שלשופטים בעצם אין סמכויות שפיטה, שתדעו, אלא אם כן שתקת והסכמת. אילו עכשיו היו אנשים, אלף איש, או שמוזמנים למשפט, מאה איש, ואומרים לשופט, מטעם מי אתה שופט אותי? מי שמחה לשפוט אותי? אני בכלל, יש לי פה בית משפט סנהדרין, אני לא מסכים לשיפוט שלך. הוא לא יכול לשפוט אותך. אתה יודע מה אתה יכול לשפוט אותך? כשהסכמת לו. עכשיו, אם נכנסת לבית משפט וישר אמרת, ואתה מציג ואומר, אני יושב על ספינה, אתה לא יכול לשפוט אותי, אתה יש כמה דברים שצריכים לעשות, שולחים מכתבים כאלה לעצמכם. עכשיו, פה כשאנחנו מקימים בעזרת השם סנהדרין, וזה התוכנית, ובשביל זה אני מבקש את התרומות, בשביל זה אני מבקש שאנשים תעשו לעצמכם טובה, תעשו לחיים של כולנו או של בנינו או של אלה שיבואו אחרינו, כי ההזדמנות הזאת לא תחזור. אנחנו יכולים לחיות ולקבל חיי נצח אם אנחנו נשאף לגאולה. כל עוד הקדוש ברוך הוא איתנו, אתמול אני אגיד לכם משהו עכשיו שאני יוצא רגע מהנושא, אתמול בערב בלילה הגיעו כמה שהגיעו, לא סופרים את עם ישראל, ואנחנו היינו היחידים בהר ציון, היחידים. זאת אומרת, ברוך השם, השם אנשים הביאו והיה אוכל בשפע. אכלו וסבו והותירו וברכו, ובאמת חזרו הביתה גם עם מטענים פנימיים, הנה, כמו שאריה עמד בצד ושתה יין. עכשיו, אני לא ראיתי אותו, אבל לא משנה. קיצור, אז אתה מבין שבמקום הכי קדוש בעולם, בראש חודש שישעיהו כותב, או בכלל כתוב שבנבואת אחרית הימים, אחרי שכשתגיע הגאולה, אז כל העולם כולו, לא רק חבר אנשים שחיים עיקר הזמין, הזמין אלף והגיעו 20%, 10%. הזמנתי יותר מאלף, כי
אני נחשף להרבה אלפים. עכשיו, ואם הגיעו רק 5%, 10%, זאת אומרת ש-90% לא מאמינים בפוטנציאל ולא מאמינים בבורא עולם ולא מאמינים בדוד המלך. אני אגיד לך, מה פתאום? אתה אומר שאני לא מאמין בבורא עולם? אני אומר לו, תשמע, הזמנת? זה לא אני הזמנתי אותך. הבורא, הכל יכול, צירף אותי ואותך למקום אחד, שזה נקרא חצר המלך, מיוחד בעת כזו של ראש חודש. כמה שיותר בני ישראל יהיו בהר ציון ויברכו ויוכלו ויסעדו, כי שולחן על איזה מזבח, ועוד עושים שם הפרשות חלה, שתי הפרשות חלה עשו אתמול. אז זאת אומרת שהכוח הסגולי, הרי אתם יודעים שאנחנו עם סגולה, מה זה עם סגולה? זה אחד הדברים שהכוח הסגולי או המשקל הסגולי של כל חפץ הוא שונה זה מזה. והמשקל הסגולי האמיתי הוא מעיד על הערך האמיתי. זאת אומרת, תראו, יכול להיות, נגיד, שמדו, תקחו מגדל, או תקחו בית חרושת, והיא שווה, אני עושה את זה לא באותו יחס, אבל רק באותו אור שתבינו את הרעיון. המפעל נמכר עכשיו, מייצר מלט, או לא יודע, לא משנה מה הוא מייצר, בגדים, שווה, אני סתם לוקח מספר, 10 מיליון. אתה מביא שקית קטנה כזאת, יש בה 10 יהלומים, או 5 יהלומים קטנים, הם שווים כמו המפעל. המשקל הסגולי של המפעל, יש בו מכונות וברזלים ועובדים, וכמה שאתם לא רוצים, והיהלומים שאצלי בשקית שווים יותר מהמפעל. זאת אומרת, הם כאלה קטנים, אני אצלי ביד, ואני יותר עשיר מזה שיש לו פה את המכונות והתעשייה. עכשיו, מה זה אומר לך? שהערך הסגולי של יהלום או של מוצר שלא נמצא בטבע, אז הדבר הזה, אני אומר לאוריאן, אוריאן, לשרה, ברוכה הבאה, אני מציע שתיכנסו, אני לא פשוט לא רואה את מה שאת כותבת, כי אני משדר ממפתח הגאולה, אז אולי תעברי למפתח הגאולה בפיסטוק, ואז אני אראה מה שכותבת, כי אני צריך משקפיים נורא נורא קטן. עכשיו, אז זאת אומרת, המשקל הסגולי, שזה עם ישראל, שהוא אמנם הקטן בעמים, אבל המשקל הסגולי שלך שווה את כל העולם כולו. זאת אומרת, אם בעולם יש 7 מיליארד, זאת אומרת, סינים ועודים ומה שאתם לא רוצים, אתם, הקבוצה הקטנה הזאת, שווים את כל המיליארד. זאת אומרת, אתם שווים את כל המיליארדים שיש בעולם בערך המשקל הסגולי שלכם. ולכן, אני אראה גם מה... תודה, תודה, השם יברך אתכם. כל המברכות והמברכים. אז המשקל הסגולי, הוא זה שעומד, אתם והייתם לי עם סגולה. עם סגולה משון הסגול. הסגול זה גם, אנחנו מעיטים סגול עם 3 נקודות. אני פעם אעשה על זה שיעור על מה הרעיון של עם סגולה. אבל הסגולה האמיתית שלנו, מבחינת הרעיון, היא בעצם שאנחנו מעטים, ומעטים מול רבים, אבל הכוח שלך יכול להפיל את כל הגדולים האלה. כי כמו שאמרתי לך, שקית יהלומים לעומת ערים מלאים אבנים. זאת אומרת, היהלום הוא שווה יותר, או יהלום או כל דבר אחר ששווה הרבה. אז עכשיו, מה אנחנו למדים? למדים ש... אני חוזר רגע למה שדיברנו קודם. שבשביל לעשות שינוי, צריך להכריז עליו. השינוי הוא קודם כל במחשבה. כי זה שעכשיו שרה ואילנה ומשה שבי וקרמלה חושבים כמו שחיים חושב. כי הם בדקו את העניינים, בדקו בכמה. אומרים, שמע, יש 10 אנשים שחושבים כמוך. שזה מה שצריך לעשות. אז מה השלב הבא? לחפש עוד 10 אנשים שחושבים כמוך. ואז להגיע למודל פרסומי. עכשיו, כשאתה מגיע למודל פרסומי, אז זו עלות כלכלית. עלות כלכלית זה מה שביקשתי שאנשים יתרמו ויעזרו, ויש ברוך השם כמה שעושים את זה, אבל זה לא מספיק. עכשיו, לא מבקש בשבילי, אני מבקש בשבילכם, אני מבקש בשביל... אני לא רוצה להגיד הדור הבא, כי אני רואה גאולה.
אז אני אומר שאנחנו נוכל לזכות לאותה גאולה. יש לך הבטחה מפורשת, שתבינו רגע שאומרים גאולה, זה לא שפתאום יתבטל מס הכנסה, זה לא הקטע. או כל היצורים האלה יתבטלו לנו, הביובים והכנסת וכל אלה. זה לא הקטע בכלל. הקטע של גאולה הוא קודם כל שמובטח לך וחי לנצח. זה לא אנחנו ננצח עם שני נונים, שני שערי טומאה. כי אנחנו עם הנצח. היחידים שהובטחו לו על ידי נביאי הבורא, שיש דבר כזה שנקרא עץ החיים. וברגע שתהיה גאולה, יאכלו מעץ החיים. זאת אומרת, יותר מזה. כתוב שהשם ממית ומחיה. זאת אומרת, היה צריך להיות כתוב מחיה, ואחרי זה ממית. אז פה יש לך הבטחה, זאת אומרת, זה קודם בתפילה, שכל המוות, הוא גם אומר את זה, ובילה המוות לנצח. מה זה בילה? יבלה, יעלה מעולם. זאת אומרת, אתם תשאלו את עצמכם, תעמדו עכשיו, אולי עכשיו קשה לכם לקלוט, תעמדו מול המראה, שימו רגע חיים אחרים, ותגידו, אין יותר הזדקנות. אני חוזר בבת אחת, טק, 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 גיל הכי יפה שהייתי בו, 18, 16, 20, 30, לא משנה, כל אחד בנקודת הזמן שהוא בשיא הכושר, היא בשיא הכושר. ואז אתה רואה פתאום, ואז ימלא שחוק פינו, ככה כתוב. למה ימלא שחוק פינו? אנחנו נראה זקנים, טק, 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 נהיים פתאום צעירים. אתה תראה את סבתא שלך, טק, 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 נראית כמו שר. אני מכיר את דנה מהצב, ונפגשתי איתה כמה פעמים. אני אומר, לא הייתי ממליץ עליה עכשיו, כי היא הפכה גם כן למסחרית. אז לא... וגם יש הרבה דברים במחקרים שדוברת על המים שלה, שתדעו שבכל רחוב יש מים אחרים, כביכול. יש חלק שנשאבים, יש חלק שמותפלים, יש חלק זה, ועושים שם מיקס, הכל לסבך לנו את החיים. אז לא כדאי להמליץ עכשיו על דנה ולא על מנה ולא על אף אחד, כי תאמיני לי, תשאלי אותי קודם, אל תמליצי לפני שאנחנו עשינו מחקר ותחקירים גדולים על המים, רציניים, ויש לנו הרבה מידע שלא, לא, לא כרגע הזמן. עכשיו, אני רק דיברתי על חיי נצח. זאת אומרת, את צריך להכניס, להפנים לעצמך, לעצמך, שאפשר לחיות לנצח. מה, איך עושים את זה? קודם כל חוזרים בתשובה. דבר שני, מאמינים שזה אפשרי. דבר שלישי, מבקשים לעשות את זה. אומר, הקדוש ברוך הוא אומר לך, תשמע, אני אוכל לתת לך הכל. אתה רק תבוא לאבא. הכל. הופך אותך לצעיר, פותר אותך מעבודות. הכל, אני פותר אותך, הכל. רק תחזור הביתה. למה אנשים לא רוצים? למה הם לא רוצים לחזור? למה? כי יש פה מודל מקעקע ומקרקע. המודל הזה של האנשים העצמאיים, שזה בעצם תמון באותו אמנון, באותו משפט, להיות עם חופשי בארצנו. מה תמון בלהיות עם חופשי בארצנו? להיות זה להיות חופשי מהמצוות. מה אמרו לה כשהגיעו התימנים החמודים או מבבל או ממרוקו? הם הגיעו עם זלביות, עם תורה, החזיקו ספרי תורה, הם היו חיים תורה. אמרו להם, תשמעו, המשיח הגיע, לא צריך יותר תורה, תנו לנו את הספר. לקחו לילדים המתוקים, אלה גזרו להם את הפאות, זה אמיתי, יש לי תמונות וסרטים. גזרו להם את הפאות, פה הוא לקיבוץ, מפה המשיח הגיע. מי זה המשיח? המשגיח של הקיבוץ. עשה לך שבתים למיניהם. אלה מסכנים באו עם תורה, עם לימוד, תמימות.
לקחו להם את הכל. והתמיעו בהם את מה שאתם רואים היום. עכשיו, זאת אומרת, עכשיו, להיות עם חופשי בארצנו, לא, אנחנו צריכים להיות, ולא עם חופשי בארצנו, אנחנו צריכים להיות עבדי ועובדי השם בארצו, אין ארצנו. ארצו שברצונו נתן לנו, ברצונו נתן להם. אני אומר, אל תמליצי פה, אני אומר, על המים ועל דנה, כי אני יודע דברים שאת לא יודעת. אני, אחרי תחקירים, עשינו איתה כמה פגישות. עזבי, זה לא רוצה לפתח את זה לשם. בבקשה, אל תמליצי. לא, לא, היא שייכת להם באיזשהו מקום, עזבי. אני לא רוצה להגיד לשון הרע ולא שום דבר. אישה טובה, הכל בסדר. לא בבית ספרנו. לא בבית ספרנו, היא יודעת, יש לה ידע, אבל היא מטעלת את הידע שלה למקומות לא רצויים ולא נכונים. אנחנו מדברים על משהו אחר לגמרי. ואם תרצי, אני אסביר לך בשיחה פרטית, אבל אל תעשי לה את הפרסומת הזאת, אין שום צורך, וזה גם מטעה, כמו שאנשים פרסמו על כל מיני מכשירים. אז תדעו, אנחנו חוקרים ומחפשים את המכשיר האמיתי, ואנחנו נגיע לכם עם המידע, ועם זה תשתמשו. עדיין קשה מאוד למצוא, הם כל כך מתוחכמים, הם חשבו על הכל, הם חשבו על איך לסבך לנו את החיים, שתמיד לשתה את המים המורלים. ואנחנו לצערי שותים מים מורלים, זה משפיע עלינו על הרפואה הפנימית שלנו, זה משפיע לנו על מצב רוח, זה משפיע לנו על החלטות, על תפקוד. אתם לא יודעים כמה המים, אם אתה תשתה עכשיו מים טהורים במשך שבוע, אתה לא תאמין איזה כוחות יהיה לך בגוף ואיך אתה משנה ומשתנה. אז לכן כדאי שאנחנו נעשה על זה שיעורים בקרוב בעזרת השם, שהשם ייתן לנו את היכולות ואת הכוחות. אז אני חוזר רגע לעניין של אם אתה מאמין שאפשר לשנות, אז תתחיל בעצמך לשנות. כי הרי גם התולדה של ההצהרה שהם אומרים על אותה מנידה שהוקמה פה, שאומר אותו אחד שאמר, אם תרצו, רק אם תרצו, אין זו אגדה, כאילו, מה? זאת אומרת, זה אגדה באלף. אם אתה באמת רוצה, אז מה שעכשיו חיים אמר זה אפשר, אפשר לחיות לנצח. אפשר לחיות בלי, עם הרבה כוחות, אם אתה יודע לחיות, אתה יודע להחיות. זאת אומרת, יש לך הבטחה. יש לך הבטחה של בורא עולם באמצעות הנביאים שלו. והוא אומר לך איך תיראה, פחות או יותר איך זה ייראה זמן הגאולה. ביחזקאל מופיע לך חזון העצמות היבשות. הוא שואל, הוא אומר, את תחיינה העצמות האלה. ואז הוא אומר, אז עונה לו בפשטות, הקדוש ברוך הוא יכול לחיות אפילו אבן, להפוך אותה עכשיו למגדל בבל ולעוף מעופף. זה לא, אין לבורא עולם הגבלה. למי שיש הגבלה זה לנו, ובדרך כלל ההגבלה היא במחשבה, או בתוך המוח הצר שאנחנו נמצאים בו. אתה מגביל את עצמך, אתה מייאש את עצמך. כמובן מהנתונים שאתה אוסף מהסביבה. אז הדברים האלה מבחינה רעיונית, הם באים להיות החלק המוביל של אותו או אותה פיתוח, חשיבה, לצאת מהארבע עמות האלה שאנחנו תקועים בהם. זאת אומרת, אנחנו תקועים בשלב שכל מה שסביבנו קיים, ואתה משועבד לקיים הזה, ואתה בכלל לא מאמין שניתן לצאת ממנו, ואז אתה כבר מתייאש מראש, ואתה עוזב הכל. אז טוב, אז זה שתדעו. עכשיו, היא כותבת פה על דברים אורגניים, אין דבר כזה אורגני, משתי סיבות. אין דבר כזה אורגני, זה גם אחד השקרים שלהם. הרי הם החליטו להמית ולשלוט בבני אדם. אז מה פתאום שהם ייתנו לסופרים למכור לך? אז הם רק המציאו חרטה אורגנית. אז שלושה דברים שלא ידעת על אורגנית. הראשון, אולי הם לא מרוססים באותו ריסוס ממית, אבל הם מרוססים בריסוס אחר שהוא גם ממית, אבל הוא נחשב לריסוס מחומרים טבעיים. אחד, שתיים.
אין לשום חקלאי יכולת להשקות במים תאורים את הצמחים, את הפירות והירקות שהוא מגדל. לכן הוא חייב גם לפי חוק לקבל מים לא מופלרים, אלא מים מורעלים, שבתוך המים יש תרופות פסיכיאטריות, שהמלפפון האורגני, אם תשימי אותו במעבדה, תראי שהוא מכיל תרופה פסיכיאטרית של הרגעה, של... עכשיו, זה מכוון. אז עכשיו, תדעו, אם אנחנו רוצים להתנתק מההרעלה הזאת, אתה יכול למחות, אתה יכול להקים פה סנהדרין, שיגידו שעכשיו הסנהדרין הוא המפקח על הפירות והירקות בצורה חוקית. כי ברגע שאתה יכול להישפט, תבינו, אנחנו עכשיו, יש לך 10,000 איש, 1,000 איש ראשונים, 1,000 ראשונים, תקשיבו טוב, אין לאף חקלאי, עזבי, זה לא השיחה על המים, אז חבל שאת מוציאה אותי כל רגע מזה. אנחנו נעשה שיעור על המים. כל מה שאת חושבת, כל מה שאת יודעת, את לא יודעת כלום. תאמיני לי, יש לך פה את אחד המומחים בישראל שיודע קצת יותר מכל מה שאת יודעת. עכשיו, זה לא חקלאי אמין, אין דבר כזה. אסביר לך למה. החקלאי הכי אמין שאת מכירה, כפוף לחוקים. כמו שדיברתי קודם, לא שמע תחילת השיעור. זאת אומרת, מים הוא לא יכול לייצר לעצמו באר, הוא לא יכול לשאוב מים טובים, הוא חייב לקבל מכסת מים מהממשל הארור הזה שכפוף לבלעם, שכפוף לכל אלה, והוא רוצה שאתה תהיה מוחלש וחלש. ולכן הוא יעבוד עליך שאתה קונה מים מחקלאים, הכל שקר, עזבו, זה לא השיחה כרגע. רוצים ללמוד על חקלאות ומים, נלמד אתכם, אבל אני מוצא כבר את הפתרון, ואנחנו נמצאים בפתרון. זה הפתרון. מי שרוצה להבין, זה הפתרון. זאת אומרת, אם יש פה כמה אלפים, אנחנו מוציאים, אבל אתם, לא משנה, רשום 36 אנשים, 20 אנשים. אם החלטתם מחר בבוקר, שאתם הולכים לעשות שינוי, ורוצים שינוי, השינוי נעשה בעצמך. אתה כבר לא חושב כמו שנותנים לך ולימדו אותך לחשוב. אתה חושב על שינוי. השינוי מתחיל בתוכך, ואתה מבין שאתה משתמש בחוק ומכופף אותו לטובתך. אתה לא מכיר את החוק. אתה מכיר את החוק של המשטרה בעין ושל בתי משפח ובתי הזבל שיש פה. והיום אתם רואים, המחוקק קובע חוק, הבגץ מבטל אותו. זה לא חוקי. זאת אומרת, בשיטה שלהם זה לא חוקי, ובשיטה האוניברסלית העולמית של חוקי המשפט, שכדאי ללמוד אותם, להבין אותם ולייצר אותם. לא בצורה שזה ייצור אחד הלך ואמר שהוא מדינה בפני עצמו, זאת אומרת, זה לא, ככה לא עושים, אלא הולכים בדרך התורה. דרך התורה, ואנשים שלא יהיו בתוך תורה, ולא יהיו בתוך מצוות, לא יכולים להיות שותפים לזה, כי האדמה מקיאה אותם. הבריאה מקיאה אותם. אתה רוצה לפעול בשינוי, אתה צריך את הכוח הרוחני, שכמו שאמרתי לפני שעה, אין אדם נוקף אצבע מלמטה, אם לא הוכרז מלמעלה. עכשיו שימו לב ליחסי גומלין. יש, איך אתה רוצה שיחליטו למעלה? פה למטה, אנחנו עושים תפילה. ואם הצלחנו לעורר את סונה ואת קרמלה ואת דניאלה ואת שרה ואת רוני ואת משה ואת כל השאר, אם הצלחתי לעורר אתכם לשינוי, אז אתם חייבים להבין, השינוי מתחיל קודם כל במחשבה הפנימית שאפשר לשנות. עכשיו, אז אתה קודם כל חייב להיות או חייבת להיות כפופה לחוקי התורה, כי מי השותף שלך פה? בורא עולם. זאת אומרת, ארץ ישראל היא שלו, לא של ביוב, לא של אמריקה, לא של המנדט הבריטי, זה הכל שקר. עכשיו, הדברים האלה צריכים להבין. הקמת עכשיו, ה-20, ה-30 איש, קודם כל תחליטו שאתם רוצים. ברגע שאתם רוצים, אנחנו בונים מערך. המערך הוא ראשית כל
כלכלי. למה הוא כלכלי? כי אתה לא יכול לעשות כלום בעולם הזה בלי בדפוס, בלי מערכת פרסום, בלי מערכת כזאת, אתה לא יכול. עכשיו, אני כרגע מוגבל. הלוואי והשם יחזיר לי אפילו חלק ממה שלקחו לי, אני כבר לא צריך את אף אחד, אני אעשה בשבילכם. היום הגבילו אותי, קשרו לי את הידיים, את הרגליים, בן אדם מוגבל, כלכלית, אבל אי אפשר לקחת לי את ה... לא את המהות שלי, ובטח לא את השליחות שלי. זאת אומרת, בן אדם שעושה שליחות, הוא בא להציל אתכם. אנחנו עם בורא עולם, איתו אנחנו נשארים. עכשיו, אני אומר למשה, תפסיק לבזבז זמן על המקל. הם לא יהיו עצורים, המקל, זה הכל עושה הבורא, להראות לך, תבין רגע, אתם חייבים להבין, אין מהות אחרת, אין בעולם הזה מהות אחרת, יש, אין עוד מבלעדיו כלום, שום דבר, אתה מבין שאין כלום? זאת אומרת, האויב הכי גדול שלך, הבוגדים, ראש הממשלה, כולם זה יצורים שהוא ייצר. עכשיו כתוב על בורא עולם שהוא מחדש בכל יום בטובו מעשה בראשית, ומה אתה אומר בתפילה, משה, או בכלל מי שעוד לא הבין את התפילה, אתה אומר, כשאתה אומר ברוך אתה השם, כולם אומרים ברוך שם כבוד מלכותו, משתחווים ומתחילים, אומרים את המשפט הראשון, ברוך אתה השם, יוצר אור ובורא חושך. בואו נלמד רגע את המשפט הזה, יוצר אור ובורא חושך. זאת אומרת, הוא לא יצר לפני 200 מיליון שנה או 7,000 שנה אור, הוא יוצר את האור כרגע. את החושך הוא גם יוצר כרגע. מה קרה פה? הם התחילו לשחק עם התגובות, היצורים האלה. לא יודע, לא משנה. חכה, חכה רגע, רן. ברוך הבא קודם כל. תחשוב רגע, אתה יודע, איך דוד ניצח את גוליאת? אני אומר לרן, הסיפור של דוד מול גוליאת זה הסיפור של עם ישראל, ולכן המשיח הוא דוד, כי דוד נלחם בגוליאת. כשהוא נער, מה זה נער? נער זה מלשון לנער את המחשבות. אם אתה עכשיו רשמת את מה שרשמת, אתה הגבלת את עצמך. כי אתה עכשיו הגבלת את בורא עולם. זה לא מי יעצור אותם. זה בורא עולם יעצור אותם אם אתה תהיה חלק מבורא עולם. כי כל... אז תתן לי רגע לשלים את המשפט, אז תבינו רגע מה אני מדבר. בצד הרוחני, כי אתה חייב לתפוס את הרוחני בשביל להבין את הגשמי. יוצר אור ובורא חושך. אז קודם כל, האור הרי זה, יש לנו את שתי המאורות, את של היום והלילה, זה השמש, אז זאת אומרת, האור שאנחנו מדברים עליו, הוא בכלל לא אור היום. מדובר על אור רוחני. וחושך, מדובר על חושך רוחני. בורא. עכשיו, זה לא כתוב ברא חושך. הוא לא ברא, הוא בורא אותו עכשיו. והוא זה שמחזיק את המקל. הוא זה שקבע בשביל שאתה לא תחשוב מי יעצור אותם, את כל מה שנראה לך גוליאת, הענק העצום הזה, הוא רוצה קודם כל שתשיל מעצמך את כל החושך שאתה נמצא בו. תדליק לעצמך הששית, נורית, נורה. מה זה הששית, הנורה שתדליק בעצמך? היא קודם כל להבין שאין עוד מבלעדו כלום, שום דבר. אתה חלק ממנו, העולם שלו, כל מה שקורה זה הוא יצר ומייצר כל רגע את הביוב, את הבוגדים, את השופטים, הכל. אתה עכשיו רואה, אתה הולך על כל המערכות האלה, תתלהב. וואו, אבא, זה שלך. אני רואה אותך, זה אתה. השוטר המאפן הזה, זה אתה. הרוא, זה אתה. המוסד, הסדום, זה אתה. אז אתה מתחיל להבין קודם כל שזה לא מה שחשבת קודם. אין שתי רשויות. תנסו לי להחזיק ראש, כי מה שאני אומר זה קשה, אבל קל אם אתה זורם איתו. אתה צריך להבין, היוצר אור, היוצר לך את אור המחשבה,
מה זה אור? אתם יודעים, בתוך המושג הפנימי והקדוש מכולם, זה אותיות עבריות. זה האור. והוא יוצר לך את האותיות. והנה אני עכשיו מחבר אותיות, נותן לך בשיחת לילה אקראית, אחרי חצות לילה, מה שעכשיו, וואו, כבר אכלנו משהו, בסדר? עוד מעט זה. אז בשיחת לילה, אנחנו יוצרים את האור של הבורא. האותיות שחיברתי עכשיו והעברתי, זה יצירת אור. עכשיו, בשביל לקלוט את האור, אתה צריך לצאת מהחושך שאתה נמצא בו, כי גם את החושך הזה הוא ברא. ומתוך הרצון שלו שאתה תתאמץ, בשביל לצאת מהחושך, הוא רוצה לראות כמה אתה מוכן להתאמץ. מדובר פה לא על חלילה על רן, או על איתן, או על מישהו, מדובר פה על כל אחד מאיתנו. אם אתה מתחיל לשנות חשיבה ותפיסה, כי אתה חייב להיחלץ מכל מה שלימדו אותך, כי כל מה שאתה נושא עכשיו, מי יעשה ומה יעשה, זה שטויות. אני יכול להוכיח לך שזה שטויות, למה? כי עכשיו אתה רואה את גוליאת, אתה מה? אתה רואה מכונה עצומה, אתה רואה מכונה גדולה, פקחים, שוטרים, מס הכנסה, אימפריה, שלטונית. תגידו, עכשיו ראיתם בשמחת תורה, או בששת הימים, או ביום כיפור, יכלה המנידה הזאת בכמה שעות לא להיות, וגם כרגע בכמה שעות לא להיות. מי הציל אותך? צדיק למד? אני אוכיח לכם כל אחד ואחד, שכל מי שהיה פה, גולדה מאיר, כל אלה, כולם היו שלהם. זה לא בוגדים, זה ארכי בוגדים. הם לא רק בגדו בך, הם היו שלהם מלכתחילה. הם עוצבו פה בישראל, כמו שהציבו את הביוב, את הבנט, ואת הבנץ וכנץ, וכל השמות של הקוץ בתחת. זה כל אלה, הם חלק מאותה תעשייה שהרכיבו לך, שתשלוט בך, כי זה הם שולטים בך דרכם. רק שעכשיו הם הקצינו, אומרים לך, תשמע, אל תרים ראש יותר, אתה שמחת על צד, הבורא מדבר איתך, שמחת על צדיקי למד, על רואה יורה, על נשק מתקדם, על רפאל וגבריאל וכל השמות שהמציאו לעצמם לטילים ולמערכת המטומטמת הזאת של שקר וכזב של נגד טילים, נגד טילים וכל השטויות, לא רוצה אפילו להגיד את השמות. בקיצור, אם אתה לא רוצה להתעורר שאתה עולם של שקר, ואת השקר, את החושך, הקדוש ברוך הוא יצר בשביל שאתה תדליק את האור של עצמך. היית בחנוכה לפני חודשיים, שלושה, ארבעה, הדלקת נר. מה אמרת? מה אמרת? תזכור כתור ילד מה אמרת. אמרת את המשפט, מעטים מול רבים. אתם יודעים מה זה מעטים מול רבים? שבעה אנשים יצאו להילחם במיליונים. מיליארד יותר חזקים הם, אבל הם חזקים רק בגודל, לא באיכות, הם חזקים בכמות. שבעה אנשים, אבא ושישה מהבנים שלו, שהם בכלל כהנים ולא אנשי מלחמה, ויהודה קם וחיסל שם את כל היוונים, מיליונים, פילים, לא פילים, לא יודע, טילים, לא טילים. זאת אומרת, זה לא סיפורים, זה אמיתי, זה היה. זאת אומרת, אם אתה נעזר בבורא עולם, אז אין לך הגבלה. כל ההגבלה שלך, זה מה שהגבלת את עצמך ביכולת האמונה שלך בבורא עולם, זה הכל. עכשיו, אם אתה לא מאמין שאתה יכול להפיל אותם, אז אתה תישאר איתם עד לנצח. תגיע לגיל 70, ישים אותך בחבר קדישה, ישים אותך מטר על מטר, ומה הועלת בחיים האלה, שאלו אותך למעלה, למה שמעת את השיעור שלך עם עיקר, למה לא קמת, למה לא פעלת, למה לא עשית? אז זאת אומרת שאתה צריך להבין שהכוח שלך בתפילה כיהודי והדברים האלה מתוך כל מה שאנחנו עושים, מתוך כל מה שאנחנו רוצים לקיים, אנחנו מבחינה רעיונית ניקח ונעשה בעזרת השם. כן, הוא בסדר. הדברים האלה הם עדיף לא להגיב, אני אומר לאיתן. לפעמים יש לאנשים פליטות פה, שאתה... זאת אומרת שזה או שאתם מכבדים, או שאתם לא מכבדים. כאילו אתה...
אתה יודע, כשהרב מדבר, מי שמעיז לדבר, הוא כאילו מרים יד על בורא עולם, לא סתם. כי הרי מה אנחנו מדברים פה? הצלה. להכניס את הקוצים האלה ואת הדרדרים האלה לשיעור, לא מכבד, לא מכבד. לא, לא, היא צריכה לבקש סליחה, לא אתה. אבל לא משנה, כי הרעיון הוא סתם לגזול זמן יקר מתוך לימוד תורה או מתוך לימוד איך לצאת מזה. לפעמים התגובות, אני רואה את זה על מסך גדול, והתגובות מוציאים אותך גם מריכוז, ובטח כשהן מקטרגות, הן גם, אני לא רוצה לענות, כי אז אני ירד לרמה הלא חכמה הזאת, אז אני מעדיף לשתוק. אבל צריך לדעת לכבד, ואני לא מבקש, אלא אני דורש, שלא יהיה בשיעור האלה פרציות כאלה, כמו שאת שולחת לדברים שאת לא מבינה, או להגיד דברים שאחר כך הם מעוררים, סך הכל, גם מהציבור שצופה וגם שיצפה בחר, שלקח דקה מהשיעור, שכל דקה של תורה בשעות האלה, בזמן הזה, שוות עולם ומלואו. ולמה שיאשימו אותך שגזלת זמן תורה בשטויות? בקיצור, טוב, אני תכף אעצור את השידור, שיהיה לכם עוד זמן לחשוב, אבל מבחינה רעיונית, מבחינה מעשית, קחו את כל החישובים האלה שדיברתי עליהם, תקחו אותם למעשה. תתחילו עם כמה עשרות שאתם עכשיו נמצאים או נמצאות. העשרות האלה, קוראים, הפתגם הסיני העתיק והנושן, אומר שגם המסע הגדול בעולם, והארוך בעולם, והכמותי בעולם, מתחיל בצעד הראשון. אז אם כל אחד יעשה צעד ראשון, יחליט שזה מה שהוא רוצה, לא נכון, תורה קדמה לדרך ארץ, אם את כבר אומרת. ואם את עונה לי ככה, אז אני צריך להיפרד ממך לנצח נצחים. כדאי, שעה אחת קודם. היו הייתה. זה נקרא חוצפה, ויש לה חשבון. לא הייתי, היא לא מקטרגה לאף אחד. בקיצור, העניין הזה של הצעד הראשון חייב להיעשות בצורה מאוד מאוד פנימית, שאתה מחליט בה, שיש בך את הכוח לשנות. תחשוב כמו דוד המלך. הרי כל הרעיון שעלו מושיעים בהר ציון, למה כתוב הר ציון? זה המקום של המשכן של דוד המלך. למה עולים המושיעים בראש חודש? ראש חודש יש בו כוח מסוים ענק וגדול, שבו אתה או את יכולים לשנות את החיים שלכם, את החשיבה שלכם, להזיז בשמיים, כי אמרנו, חייבת, בשביל ש יוכרז מלמעלה על מה שיעשה למטה, הפועל יוצא של הבקשה מלמטה שעל זה יוכרז מלמעלה. אם אני אתמול עליתי ואתם עליתם איתי ומי שעלה, ודרשתי מבורא עולם שהמלחמה שהוא הולך לעשות עכשיו, או שהוא ימתיק אותה ולא ימותו כמו שצריכים למות, או שהוא יצמצם אותה, כי כשאין ברירה ויצא הגזרה, או שיבטל אותה לגמרי. תדעו, בזמן הקרוב הולכת להיות מלחמה קשה מאוד. אבל אולי ראש חודש של אתמול שינה את הכל. באיזה רוח היינו אתמול, איזה כמות הגיעה, איזה אחדות הייתה בין אלה שהגיעו. לפי הדברים האלה של קבוצה קטנה, יוכרע או תוכרע כל המערכה. אז בזה אנחנו פה נסיים את את העניין, רק שתדעו, כי נעשה מחר בעזרת השם, אנחנו רוצים לעבור למתכונת של שיעורים בשעות מוקדמות יותר, שיהיה לנו בעזרת השם אולפן. יש
אני מבקש, עכשיו כל מי שצריך להעביר את מחצית השקל לטובתכם, תעבירו מחצית השקל על כל ילד עכשיו אפילו שנולד. אני אומר לשיר, נולד תינוק רך בשביל, כי כתוב מטף ועד זקן. זאת אומרת, הגזרה, הקדימו שקלכם לשקליו. עכשיו, זאת אומרת, לפני פורים, עכשיו עדיף לעשות את זה המקדים, הזריזות היא יותר מהמצווה. כל מי שעוד לא תרם מחצית השקל, שיעשה את זה מחר, מחרתיים, על כל נפש, על תינוק שרק נולד. תחשום לתינוק כך שנולדה בת, בן פלוני, זה. כל אלה, תוסיפו את המתנות לאביונים, תוסיפו תרומה, תוסיפו מעשרות. עם הכסף הזה, עם המערכת הזאת, אנחנו יכולים לעשות שינוי שרן לא רואה אותו, אבל אני אומר לך שאתה תראה שקבוצה של אנשים, מיוחד אנשים כמוך, כמו רן אילאי, שנשמה תאורה, שסובלת מהצרות שיש פה, אבל הוא לוקח את זה למקום שהגבלה, כי הוא עדיין צריך להיוודע ולהתוודע לבורא עולם. והשם יקרב אותו, כי את אשר יואב יוכיח. זאת אומרת, אז הוא יוכיח שהוא קיים, והוא גם יקרב את כל האנשים האלה. הבסיס הוא קודם כל בורא עולם. בלי בורא עולם לא תוכלו לעשות פה כלום, שכחו מזה, תתקרצו בקבוצות אחרות של עולם שטוח, עולם מתוח ועולם לא בטוח, ושם תמצאו את עצמכם. אנחנו הולכים ישר. ישר, אין נחש, אין התפתלויות, אין, הולכים ישר. אז אני מציע לכולם, תצטרפו, קודם כל אתם זקוקים להצלה, כולנו זקוקים להצלה. כל עוד אפשר והנר דולק, אפשר להאיר, לשנות, להאיר את העולם, תעשו את זה. תעבירו, יש לכם פה בת שבע מעלה איזה ביט ואן להעביר לחשבון, תעבירו. ותעשו את זה מהר. מי שלא יצליח להעביר, שישימו במעטפה, תרשמו בקבוצות, אנחנו נאסוף את זה ממכם בצורה זו או אחרת, דרך שליח שיאסוף מכולם, במידה שיש כמה עשרות או מאות, בעזרת השם, שיכולים להעביר את מחצית השקל, זה מאוד מאוד חשוב להעביר. ואל תעבירו לשום גוף אחר, רק לכאן, כי זה המקום היחידי בעולם שיש לו שליחות אמיתית. תעשו מה שאתם חושבים, אני לא בא לשכנע אף אחד, אני רק בא להגיד מה חייבים לעשות בשביל לעשות. השם יברך את כולכם, יהיה לכם לכולם לילה טוב, שמחה טובה, חודש טוב, תשמרו מאוד מכל מה שהולך לבוא, בעזרת השם, נתפלל שהקדוש ברוך הוא ירחם עלינו וישנה את הגזרות. לילה טוב לכולם.